הדבר הזה, מנקודת המבט שלנו, נראה כמו הזיה. זה משהו נורא. אתה לוקח משהו כזה אדיר, ואתה שם אותו, מסמסם אותו לכלים כאלה קטנים. החשש הוא שכשאתם תהיו בעמדת הכוח, אז לא יישאר מקום. בא בית משפט עליון, והוא כופה עליי את הערכים שלו. תסביר לי מה זה השם. מה זה אלוקים? יש ברכה על מים, שהיא באמת ברכה כוללת, ואני כל פעם שנברך עליה, אני חושב על הרבה דברים. האמת שראיתי אותך, רציתי לברך, מרוב שמחה, תשמע, הרבה זמן לא נפגשנו. זה לא היה פשוט כל כך. אז זהו, סוף סוף נפגשים. צריך לברך, לא? אז אני, ברוך, אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. כל התאים. מים טעימים. הכל נהיה גם המפגש שלנו, הכל נהיה בדברו. אני רוצה לפתוח בלהודות לך על זה שבאת לפה. אני חושב שזה מעשה מדהים. את הפרק הקודם התחלנו בזה שאני אמרתי שאני בא לבקר בעולמך בתקווה שאתה תבקר בעולמי. והנה אתה פה. והמפגש הראשון שלנו היה מפגש שבו הכרנו, לפני זה לא הכרנו. אני את השם שלך לא שמעתי לפני שאתה פנית אליי בעקבות המאמר. ואחר כך היה לנו את המפגש שהיה מאוד נעים ומעניין. אחריו יצא לנו לדבר לא מעט, בטלפון לא נפגשנו, ואני התגעגעתי, רציתי להמשיך איתך את השיחה, ומצאתי את עצמי מדבר איתך מכל מיני סיטואציות, ושומע את דעתך לגבי כל מיני מצבים שהייתי בהם, וכבר חיכיתי למפגש הזה שנעשה אותו שוב, ואני מאוד שמח שבאת לפה עם הצוות שלך המופלא והמסור, שמאוד הרשים אותי גם בסיבוב הקודם, כמה הם היו קשובים לבקשות שלי ולצרכים שלי ולסביבה שלי. זה היה מאוד נעים, כל התהליך, ואני שמח להמשיך אותו. אני בעיקר חשבתי על איך חזרת הביתה. זאת אומרת, איך הסביבה שלך קיבלה את המפגש? כי הסביבה שלי מאוד התלהבה ממנו. אנשים פוגשים אותי כל הזמן, מספרים לי, תשמע, ראינו, כל כך נגע לליבנו, כל כך שמחנו. בעיקר הם שמחו מזה שגילינו שאנחנו אחים. נפגשנו ופתאום... התגובות בצד שלי היו שקטות יותר. כל מיני מקורבים אמרו לי שהתגובות, כתבו, הרבה מאוד אנשים כתבו ביוטיוב תגובות מאוד תומכות ומחממות, התחושה היא שזה כולם מהעולם שלך. גם הקהל שלך שצופה בזה, וגם ההתלהבות היא התלהבות מימין ומהעולם הדתי. בצד שלי, התגובות שאני מקבל הם רק בעל פה, בדרך כלל. אני מרגיש שאנשים יותר איכשהו זהירים. גם היו כל מיני אנשים שאמרתי להם, אז בואו תצטרפו, בואו איתי לפודקאסט הבא, אנשים לא, איכשהו, הם מפחדים. אני מרגיש שיש פחד. פחד להצטלם, פחד להתחייב, פחד אפשר להתחיל להצטלם עם מסכה. אז כן, אני לא יודע, אני על עצמי אגיד שאני גם קיבלתי ביקורת שלא הקשיתי עליך מספיק, ושלא לא התמודדתי איתך, התמודדות, אני מרגיש שחסר לי הרבה ידע כדי לעשות את זה. למה? אמרת לא בשמך. שם אחרים, מילים קשות. נכון. וגם הפעם אולי אני אעשה את אותו תרגיל. אני לא. לא, כאילו, דברים שעלו בשיחות מסביבי, שאני רוצה לדבר איתך עליהם, על הדברים שעלו.
לא, אני לא חושב אני הרגשתי שאתה אומר דברים לא בשם עצמך, בשם אחרים, שאתה אומר כמו חמאס. טוב, זה באמת, זה גם אמרתי שזה לא היה בשמי, כן, זה כן, ההודעה הבנתי. שקיבלתי. כלומר, מישהו אמר לי, מה אתה הולך לפגוש אותו? ואני בא לפגוש אותך. אז אני לא מפחד לפגוש עמדה שהיא שונה משלי. אני חושב שזה מילים שאסור לומר אותם. כי אותו חבר שחושב ככה, שהוא אפילו מעז לומר את זה, אפילו הוא לא חושב ככה, הוא לא יכול להיפגש. אני חושב שאם אנשים רוצים להיפגש, הם צריכים לדעת שאין חמאס מצד שני. יש אח אוהב, שיכול להיות לפעמים שהוא חולק דעות שונות, אבל הוא אח אוהב. גם לפעמים הוא כועס. בסוף שבוע האחרון היינו בטיול של משפחות הגן של מיכאל, הבן הקטן שלי, בן 3.5, והייתה התארגנות של המשפחות לנסוע לטיול, ונסענו ליד ים המלח 3 ימים. ואני מאוד עסוק במפגש שלנו עכשיו, ודיברתי על זה שם עם האנשים. וגם אני חושב ששלחתי לך את המאמר שפורסם בארץ על זה שהאויב של הליברלים הוא לא החרדי ולא הערבי, אלא הציוני הדתי. וזה מאוד מעניין אותי, למה רואים בך אויב, ורואים אותי מדבר איתך, אומרים שאני מדבר עם האויב, ויש איזשהו פחד, ואני ניסיתי לחקור בתוך הדבר הזה. ובעצם אני חושב שהפחד הוא, זה שאנשים לא יוכלו להמשיך לחיות את החיים שלהם כמו שהם רוצים לחיות, אם אתה תקבל את הכוח שלך. ושזה ישפיע עליהם על החופש ועל על אורח החיים ככה שהם לא יוכלו לחיות פה. והם חווים את זה כאיום. זה מזכיר לי שאני רציתי לפתוח את הפרק בלהקריא טקסט שמצאתי בשבועות האלה. מקובל עליך שאני אקריא טקסט קצר? את זה כתב אדם בשם ברוך כהנא. השלב הבא, לאחר שבירת הכלים, הוא שלב התיקון. לפי תורת הארי, בכל אחד משברי הכלים טמון ניצוץ, חלקיק מהמשמעות הכבירה שהייתה פעם לכלי השלם. ניצוצות אלה, שהם ישויות הממלאות את החלל, עדיין מתאמצים לבטא את האור הקדמוני. כל ניצוץ הוא בעל רצון משל עצמו, שהרי כולם שברי רצונו האינסופי של בורא עולם. כל ניצוץ חש, ובצדק גמור, שיש בו אמת וטוב אינסופיים. חובתו העליונה ורצונו הבלתי מתפשר הם לבטא כל מה שגנוז בו, עד תום. מאחר שנותק מכל קשר עם שאר הניצוצות, עבדה לו תחושת האחדות עמם. הוא כבר אינו מזהה אותם כחלקים מהטוב הכללי, שגם הוא חלק ממנו. הוא רואה אותם כמנוגדים לתוכן המשמעותי, החשוב לאין קץ הגנוז בו עצמו. הוא שואף להשליט את רעיונותיו על כל השאר, לכפות עליהם ללכת בדרכו שלו. ובלשון הקבלה, לאחר השבירה, כל ניצוץ אומר, אני אמלוך, אני לבדי ואין אחר עמי. במצב הזה, שבו טוען כל ניצוץ למלוכה, אין דרך לחשוב על תיקון השבירה, ועל החזרת השברים למה שהיה הכלי השלם. קבלת הארי מתארת את המצב ככזה שבו הניצוץ לחוד בקליפה עבה, שאינה מאפשרת לו להתחבר לשאר הניצוצות ולהאיר כפי שהיה עליו להאיר. ומכאן אומר הארי, כדי להגיע לתיקון על כל כלי לצמצם את עצמו ולפנות מקום לזולתו. במילים אחרות, עליו להיכנס לדיאלוג עם שאר הישויות הסובבות אותו. אין תיקון ללא דיאלוג. אני פגשתי את הטקסט הזה, מישהו שלח לי אותו אחרי שאנחנו נפגשנו, וחשבתי שפה טמון העניין כולו. ובעצם החשש של החברים שלי שפגשתי בסוף השבוע, הוא שאתה טוען שהאמת היא אצלך, אתה כציבור, הציונות הדתית, הדרך היא אחת והיא הדרך שלה, והשאר הם עבודים, התבוללו, איבדו את זה, הם יזכרו, הם יבינו, יום אחד הם יתעוררו ויחזרו, אבל הדרך שלנו היא הדרך. והחשש הוא שכשאתם תהיו
בעמדת הכוח, אז לא יישאר מקום בשבילם. כן, ואני יכול לחוות את הדבר הזה בעצמי. זאת אומרת, אני שאלתי, אז תגידו איפה בדיוק זה קורה, באיזה אופן? זאת אומרת, זה כבר קורה, אנחנו כבר לא יכולים לעשות כל מיני דברים, אנחנו כבר נאלצים להתמודד עם... כמו מה? דוגמה שעלתה של בחור שחזר ממילואים וסיפר על הכשרות בצבא, שהוא אומר, אני לא מבין את הדבר הזה, זה לא מדבר אליי, זה לא מעניין אותי, אני צריך לשים לב שאני לא משתמש בכף מחוררת עם אוכל כזה, וכף לא מחוררת עם אוכל כזה. עכשיו פה נכנס הרב יעקב שבא איתך, שירי אשתי הציעה לו תותים, אז הוא אמר, רגע, אז היא הסתכלה על האריזה, והיא אמרה, כתוב שזה כשר פרווה. אז הוא אמר, רגע, אבל עם תותים יש עניין. אז היא אמרה לו, זה אורגני, מופלא, בלי ריסוסים, בלי שום דבר, זה הכי טוב שיכול להיות. אז הוא אמר לה, זה עוד יותר מדאיג אותי. כי אם זה בלי ריסוסים, זאת אומרת שיכול להיות שבכל זאת מסתתרת שם... חרקים. מסתתרים שם חרקים. הדבר הזה, מנקודת מבט שלנו, נראה כמו הזיה. מופרט, אתה בוחר לאכול רעל שמתיזים על תות כדי לשמור על החוקים שלך. או אפשר משהו אחר. אפשר לדאוג שלא יהיה חרקים, אל תאכל בעלי חיים, כן? ולדאוג שיהיה בלי רעל. איך עושים את זה? עושים את זה בלי שיהיה רעל בריסוס על הפרי. כמו שאגב, החוקים בישראל הם חוקים שאוסרים שישאר שאריות ריסוס על הפרי. זאת אומרת, אפשר לייצר מצב מאוזן, אבל אני חושב שהנקודה היא באיזון בפרי, שדיברנו על התות, הוא גם לגבי האיזון בצבא. בצבא אנחנו מוסרים נפש אחד למען השני. כדי שנוכל להיות יחד כולנו בצבא, אל תכפה אותי לאכול טרף, אני לא אכפה אותך לאכול מה שאתה רוצה, תחיה אתה מה שאתה רוצה. בואו נמצא סביבה שמתאימה לכולנו. אני לא כופה אותך, אני אומר לך כן, אם אתה רוצה שאני אוכל לאכול מהצלחת שאתה אכלת בה, אז אל תשמש בכף בשרית בסיר חלבי. זה לא כזה אירוע גדול, היינו בצבא, ראינו שכל החבר'ה דתיים וחילונים מסתדרים עם זה. אז צריך לחפש את הנקודה שבה אנחנו יכולים לחיות ביחד. כמו שאתה עכשיו שאלת אותי, אני יכול לשתות בכוס הזאת? שאלתי אותך שתי השאלות, הסתבר שכן, כוס שלך בעיניי קשרה למהדרין. ואז זה בעיניי. וכאילו ההלכה אומרת, זה כאשר אני יכול לשתות איתה, וברחתי על זה שהכל והכל היה מצוין. אני רוצה אבל להתייחס רגע לדברים של כהנא. כן. ונתייחס רק לחששות של החברים שהזכרת, בסדר? אם אני ארצה להשליט את הדרך שלי על כל החברה, אז זה בדיוק הקלקול של אני אמלוך. וזה אסון. וזה, אגב, דבר שעלול לקרות לכל אחד. וגם אני חלק מכל אחד שזה עלול לקרות לו. בתיקון, אני מבין שהכלי השלם הוא לא אני, אלא אני ואתה וכולנו יחד שמחברים את כל הכלי, ובמקרה זה השם ימלוך, לא אני ימלוך. וזה גם מה שכתוב במזוזה. כתוב, הפסוק הראשון במזוזה זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וזה החידוש הגדול ביותר של היהדות לעולם. לא רק שהשם אחד, שהיקום הוא אחד, שהחוקיות שנמצאת בקצה הגלקסיה, היא אותה חוקיות שנמצאת כאן. זה אחד. זאת אומרת שהאחדות מתגלה בכל החלקים במכלול שהם יוצרים. אז יש כתוב, רש"י מסביר שם על הפסוק הזה של שמע ישראל, שזה מה שכתוב שלעתיד לבוא, בתיקון, הפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. זאת אומרת, החזון שאנחנו חולמים עליו, שכל האנושות יהיה מרקם אחד. לא שמישהו יכפה את עצמו, שאז שוב חזרנו לפרעה, שהוא אומר אני אמלוך, פרעה, או טיטוס, או נבוכדנצר, או כל אחד אחר, שכל עריץ אחר, כמו העריצים שבדורנו, שאומרים אני אמלוך, אסד, או איך קוראים לו מוונצואלה, מדורו, כן? שהוא אומר שאני אמלוך, כל אני אמלוך, זה לא משנה מי זה, גם הצדיק הכי גדול, שהוא אומר אני אמלוך, זה אסון. ואנחנו ממש לא שם. זאת אומרת, אם אני רוצה להיות במקום מתוקן, אני צריך לומר שהשם ימלוך, השם ימלוך לא לעבד.
שהאמת תנצח, לא אני ולא אתה, הרי זה כל לימוד בחברות. אבל שם אנחנו מסתכלים, וזה שאנשים אומרים הם רואים את רצונו של השם, והם פועלים לפי רצונו של השם, ואז הם הולכים ועושים דברים בשם השם. כן, כמו למשל, בשיחה הקודמת שלנו, דיברנו על האלימות בהתנחלויות. ואתה אמרת שזו תופעה זניחה, ואני קיבלתי על זה על הראש. כי זאת לא תופעה כזאת, זניחה. באופן אישי, אני מכיר פה משפחה מפרדס חנה, שהבת של החברים שלנו פשוט חטפה מכות ממתנחלים, שהיא הלכה במתיקות שלה, כמו שאתה אומר, ילדה מתוקה בת 20, הלכה להתנדב כדי לשמור על הערבים שם, כדי לשמור עליהם מהאלימות של המתנחלים. עכשיו, יכול להיות שאתה חושב שהיא טועה, ושהיא לא כדאי שהיא תעשה את זה, אבל מפה ועד אלימות כלפיה, אני בטוח שהבן אדם שעושה את זה, הוא חושב שהוא פועל בשם השם. ויכול להיות שהוא טועה. כן. אבל לא כל האמת נמצאת אצלי, או אצל החברים שלי, או אצל המגזר שלי, ממש לא. אם הזכרת מהשיחה הקודמת, אז אני אזכיר לך שיש לנו בית דין שמטפל באנשים שפוגעים מינית בחברה שלי, בציונות הדתית, או בציבור החרדי. יש אנשים טועים שאנחנו מטפלים בהם, ואנחנו מנסים לבאר את הנגע הזה, וגם אם יש אנשים שפועלים באלימות מול השכנה שלך, זה לא לעניין. לכן אני אומר, לא אני אמלוך, לא הציונות הדתית תמלוך, חס ושלום. כי בתוכנו תמיד יש קלקול. יש איזה, ואנחנו צריכים לתקן אותו. אנחנו אומרים, אנחנו מקבלים על עצמנו את דבר השם. יש לי בשבילך איזה סיפור. סיפור קצת מרומם, לא קשור אליי, אבל מעניין. אתה יודע, בהר הבית יש יהודים שמתפללים ויש מוסלמים שמתפללים. בתקופה האחרונה, עם התקדמות, יהודים מתפללים יותר, פעם לא הרשו להם להתפלל, לתקוע בשופר, היום מרשים גם להשתחוות. מי זה מרשים? מרשים בן גביר, מי מרשה? לא הבנתי. המשטרה מרשה. למי? ליהודים. ליהודים. וכשהמשטרה השתה ליהודים להשתחוות, כמו שמותר למוסלמים להתפלל, גם מותר ליהודים להתפלל. כן. היהודים מתפללים שם. וכשמתפללים, הם משתחווים לגמרי. כאילו, לא כמו שאתה רגיל לראות בבית כנסת, אם היית פעם בבית כנסת. לא ידעתי שיהודים משתחווים. אז יהודים משתחווים בבית כנסת רק כשהם עומדים, מורידים את הראש. כן. ערבים משתחווים בקריאה, בברכיים. כן. כשיהודים משתחווה בהר הבית, הוא משתחווה שכיבה. שכיבה, ממש, כאילו, לגמרי. בקיצור, מספר הערבים שעולה היום להר הבית, הוא ירד בחצי. 50% ירדו. כי למה? כי למה? אז אחד הרבנים שנמצא שם בהר הבית קבוע, שאל את הבכיר המוסלמי, תגיד לי, למה מספר הערבים ירד פה בחצי? אז הוא אומר, כשראינו אתכם משתחווים, הבנו שזו לא מלחמה בינינו לביניכם, שאתם מתבטלים לאלוהים. אז אין לנו מלחמה איתכם. ולמה זה גורם להם לא לבוא? איך זה קשור? כי הייתה תקופה שהם הגיעו בשביל להילחם. כאילו, לא לתת ליהודים להשתלט על ההר. כן. האמת היא שגם לי זה פעם היה, אני לא עולה להר הבית, אני מקווה שאני יום אחד אעלה, אבל ביום אחד היה לי מפגש עם שייחים ערבים. ואמרו לי, הרב, שמענו שאתה רוצה להרוס את מסגד אל-אקצא, ולבנות שם, ולהרחיב לשם את הכותל המערבי. אמרתם, לא שמעתם נכון. אני לא רוצה להרחיב לשם את הכותל המערבי. אמרו לי, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי, אני אגיד לכם. אתם יודעים, שאם אני אבנה שם בית שלי, זה לא שווה כלום. חבל להריב עליו, בטח שחבל לשפוך עליו דם. אם אתם תראו את הבית שלכם, אותו דבר. אין לזה שום ערך. במקום הזה צריך להיות הבית של השם. לא שלי ולא שלך. אתה מתנגד שיקום שם הבית של השם? אני לא מתנגד. אתה מתנגד? או לי לא? מה פתאום? אבל למה שאתה תבנה אותו מבחינתו?
איזה מין דבר זה? לא יודע, שהעולם, אתה יודע מה, שזה לא של המבנה. שיבנה. תן לאלוקים להחליט מה שהוא רוצה, איך שזה יהיה. אמרו לי, שמע, הרב, זה נשמע מעניין. כאילו, ברגע שהסברתי להם שזה לא הבית שלי, שבא לדחוק את הבית שלך, ואני אם לא, כן, מה שאמרת, זה הבית שלו. לא שלי ולא שלך. גם כשיבנה בית המקדש, אין לי רשות להגיע להרבה מקומות, כי אני לא כהן ואני לא לוי וכו'. אבל זה אתה מדמיין בית מקדש לפי ערכי היהדות, שיבנה שם, ויהיה לפי החוקים שאתה תחליט עליהם. זאת אומרת, כי... אני לא מחליט עליו, אחי. מי יחליט עליו? הוא. איך? הוא. לפי איך זה יקרה. אז גם הוא, גם המוסלמי, כן. מבין שכתבי הקודש, הם כתבי השם, הם דבר השם. אני אומר לו... אבל הציבור הליברלי בישראל לא... לא מקבל, אני הבנתי מה שאתה שואל, אני אומר, מול המוסלמי, השיחה הזאת, בהקשר למה שאמרת, אני אמלוך, כן? כן. כשהוא מבין שאני לא רוצה למלוך עליו, אז הוא באותו רגע יורד המתח מ-100 ל-0. וזה פותר את הבעיה, זה מאשש את מה שקראת. כן. לא רק בינינו, גם בינינו לבין המוסלמים. אם המוסלמים הבינו שאין לנו שום עניין למלוך עליהם. באמת, אמיתי אין לי עניין למלוך עליהם. וגם, אתה יודע, כתוב על דוד המלך, שהיה מלך. אני באמת, אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. זאת אומרת, הוא לא לקח את עצמו כאני אמלוך, או משה ואהרון, אומרים, נכון, הם מנהיגים את עם ישראל. אומרים, ואנחנו מה? זה לא, אני החלטתי ליציאת מצרים, אלוקים שלח אותי. אני חושש מהדבר הזה, כי זה בדיוק המקום שבו אתה יכול להגיד, זה לא אני עשיתי. זה עכשיו, אנחנו לא עשינו את מה שקרה בעזה, זה לא אנחנו. זה אלוהים שלח אותנו. את מי שלח? אותי? או גם אותך? כן. אתה יודע, כל דבר שקורה, אתה יכול להגיד, אתה מסיר מעצמך אחריות. לא, זה לא ככה. אני ואתה יכולים ביחד לברר את דרך השם. זה לא, אני אומר לך, אני פה המוסמך עם הזקן שלי, ואני מחליט מה דרך השם. זה לא ככה. גם אנשים כמו הרמב"ם, מגדולי, בא מישהו אחר, ואומר לו, חביבי, אנחנו מאוד אוהבים אותך הרמב"ם, אתה טועה פשוט. אז בעצם אתה אומר, כמו בטקסט הזה, שאנחנו צריכים לעסוק בצמצום. לצמצם את עצמנו ולאפשר מקום לאחר. אני הייתי קורא לזה, זה נכון המילה צמצום, אבל לא הייתי קורא לזה אפילו צמצום. הייתי אומר, זו מילה יותר מדויקת. התקללות. מה זה אומר? אני לא מצמצם את עצמי. ואתה לא מצמצם את עצמך. אנחנו מוצאים את נקודת ההשקה שבינינו. שהופכים לכלל. מה? להפוך לכלל. בדיוק. אז אתה לוקח את כל החלקים של הכוס השבורה, ואתה רק מחבר אותם אחד לשני, ויש לך כוס, חזרה הכוס להיות שמה. לא צמצמת שום חלק. רק חיברת את החלק עם החלק השני והשלישי וכו', וכל החלקים שהתחברו ביחד, יחזירו את הכוס השבורה להיות כוס שלמה. אני מרגיש שכדי להגיע למצב הזה שאתה מתאר, השיח הציבורי צריך להשתנות בתכלית. אני מרגיש שהיום יש מלחמה. כל אחד רוצה להביע את דעתו ולשנות את האחר לשכנע. ובעצם שהגישה צריכה להיות הפוכה, היא צריכה להיות רצון שלי להבין אותך. אני צריך לוודא שאתה אכן שונה ממני, ושאתה אכן משמיע את קולך, ושאתה משמיע אותו בצורה הכי שלמה, והכי טובה, שהקול שלך בלי שתצמצם את עצמך. בלי שאני אצמצם את עצמי. אבל האינטרס שלי צריך להיות לא לדאוג שאני מצליח להשמיע את הקול שלי, אלא לדאוג שאתה מצליח להשמיע את הקול שלך. כשאני משמיע את הקול שלי, ואתה משמיע את הקול שלך, אז יש הרמוניה. כן. וכל הקולות האמיתיים נשמעים, כי הקול שלך זה קול שלוקים ברא בך, והקול שלי אותו דבר, וכל הקולות של כל האנשים שנמצאים פה, וכשכל הקולות האלה יישמעו, ונשים אותם במרקם אחד, יהיה לנו משהו פי הרבה יותר גדול. אז בעצם אנחנו צריכים לעסוק בלחפש קולות ולהגביר אותם, נכון? לאפשר להם להישמע. ממש ככה. ואיך אתה מרגיש מהגישה הזאת ביחס למה שקורה בכנסת? אני חושב שזה מה שצריך להיות.
ואני חושב שיש בכנסת, גם מימין וגם משמאל, אנשים שלא חושבים ככה. שלחת לי לפני השיחה הזאת טקסט שכתב משה רדמן, שהוא אומר, אנחנו צריכים להתערב בחינוך של החרדים. מי שמך, אחי? אני באמת, אגב, אוהב אותו, אבל אני חושב שהשפה הזאת היא שפה של דיקטטורה, של עריצות. מה זה הדבר הזה? להדיר את כל הדתיים מהשירות הציבורי? זה דיקטטורה. תראה, אני חושב שהבעיה היא, זה שכל צד מרגיש מותקף, ושהוא צריך להתגונן. והטקסט הזה ששלחתי לך, הוא מראה על מצוקה. הוא מראה על מצוקה, צריך לצופף שורות, צריך להילחם, משתלטים פה, עוד שנייה לא יהיה לנו פה מקום, תכף יהיה הפרדה של נשים וגברים באוניברסיטאות, תכף תהיה הפרדה בתחבורה ציבורית, גם ככה כבר אין לנו תחבורה ציבורית בשבת, תכף אנחנו לא, אין לנו פה מקום. אבל... איך אתה יודע, בעצם אני רוצה להגיד, הרי מה קורה? ככה אני מבין את זה, תתקן אותי אם אני טועה, אבל אני מרגיש שהצד האמוני, הדתי, לאומי, עסוק בשאלה של איך לשמר את היהדות, ולשמור על התורה ועל המסורת ועל העם שלנו. ורואה בפרוגרס ובצד הליברלי איום על הדבר הזה, כי זה מסכן אותנו בהתבוללות, וזה מסכן את הלכידות של עם ישראל, נכון? מהצד השני, הליברלים מפחדים מהמסורת, שתקבע אותנו ותשמור אותנו ותמנע ממנו התקדמות. ובעצם מה שאני רואה זה שכל צד מנסר את הענף שהוא יושב עליו. כי הצד הדתי נהנה מהצד הליברלי שמסתובב בעולם ומביא דברים ומביא חדשנות ומביא טכנולוגיה ומביא אומנות ותרבות וזה מחלחל גם לתוך המסורת. והצד שלנו, שממנו אני בא, קצת ברוח כמו ששמעתי את ליאור שליין מדבר, ששמעתי אותו מסביר מה עושה אותו יהודי, אז אני מרגיש אותו מתכחש לשורשים שלו. הוא כאילו אומר, מה שעושה אותי יהודי זה האף הגדול שלי והחוש הומור שלי והמצח שלי, אני לא זוכר כבר מה הוא אומר שם, והוא לא מקשר את זה לזה שגם החוש הומור שלו, וגם האף שלו, וגם המצח שלו, הם כולם תולדה של כל השורשים שלו, ובעצם הוא מתכחש לדבר הזה, ואני על הדבר הזה מתעורר, אני רואה את פתאום בחוויה שלי, אני מרגיש שאני יושב אני עלה בצמרת של העץ, ואני אומר, למה צריך את הגזע? לא צריך את הגזע. אפשר לשחרר אותו, פתאום אני רואה את בבהלה, כי חשבתי שאני עלה כשאר העלים. ואני חושב שאתם נמצאים בגזע ואומרים, אנחנו לא צריכים עלים. חס ושלום. אתה לא יודע כמה שאני אוהב אותך. אני אוהב אותך, אבל אני לא חושב שאתה עלה בכלל. אני חושב שאתה גם חלק מהגזע. וכולנו באמת, ממרקם אחד של עלים וגזעים, מדי פעם אני מתפקד כעלה, כפרט. כשאני אוכל, אז אני הפרט, אני דואג לעצמי. כשאני מדבר איתך, אני רוצה לתפקד כגזע. גם עכשיו אתה כמתפקד כגזע. כי אתה, בשיח המשותף הזה בינינו, אמרת לי, ואני אמרת בוא נבנה את הגשר הזה. בוא נעזור לאחרים גם להרגיש את החלק שצריך את החלק השני, בשביל לייצר יחד את הכלי השלם, נכון? זאת אומרת, אתה עכשיו פועל לא רק כאדם פרטי כדוד, אלא אתה אומר, אני רוצה להביא את הכוח, את המכלול של העם, שכשהוא יפעל, שככל שהוא יפעל יותר ביחד, הוא יותר יצליח ויותר יצליח להביא את האור שלו לעולם, לא לנצח את אויביו. לנצח את אויביו זה לפעמים שלב. אתה יודע שדוד המלך רצה להקים את בית המקדש, לא נתנו לו רשות. לא נתנו לו? לא נתנו לו רשות. למה? כיוון שהוא היה בשלב של להילחם עם האויבים. אמרו לו, אתה לא יכול להקים את בית המקדש. יש שלב הכרחי של מלחמה. ואתה היית בשלב הזה, וזה לא בית מקדש. את בית המקדש יכול להקים הבן שלך, שנקרא שלמה, שהוא
הוא לוקח את כל החלקים ומחבר אותם ביחד. לא לוחם אחד עם השני, אלא מתכלל אחד עם השני. אז אתה רואה בי חלק מעם ישראל, ואתה אומר, אנחנו ביחד, העם כולו, והקול שלך חשוב כמו שהוא, ואני לא רוצה לשנות אותך, אני רוצה שאתה תהיה מי שאתה. לגמרי. כראות עיניך. אני מרגיש שקשה לי להתעמת איתך ולהראות לך איפה אתה טועה, אבל אני כן יכול להסתכל על עצמי. מה אתה מרגיש? אז אני שואל את עצמי, מה זה היהדות? אני אומר, כדי שאתה תעסוק בחששות שלי, וכדי שתיתן מענה לפחדים שלי, אני צריך לעסוק בחששות ובפחדים שלך. ואם החששות שלך הם שאנחנו נאבד את היהדות, ונתבולל ונתפזר, ולא נצליח לשמור, אז אני צריך לחשוב איך אני מבטיח את זה. ואני מסתובב כבר זמן מה, עם מחשבה, מה זה אומר בשבילי היהדות, ומה זה אומר בשבילי לשמור על זה. וספר לך שני רגעים הדבר הזה. ביום כיפור האחרון, מצאתי את עצמי פעם ראשונה בחיים בבית כנסת, ביום כיפור. זה היה לגמרי במקרה, הלכתי לטיול בבוקר עם חבר, יצאנו מוקדם בבוקר והלכנו בכל פרדס חנה ברחובות השקטים, ופתאום ראינו אנשים הולכים כולם באותו כיוון, הבנו שהולכים בבית כנסת, והחלטנו ללכת. הייתי פשוט בשוק, הופתעתי. ראיתי קודם כל אנשים מהקהילה שאני מכיר, כל מיני הורים במסגרת החינוכית פה, והבחור שבא לתקן פה דברים בבית כשצריך, וכל מיני אנשים שאני מכיר, פתאום ראיתי אותם יושבים בבית כנסת, ורבים מהם עם הבנים שלהם, והסתכלתי על מה הם עושים שם, וראיתי אותם שומרים על התורה. ראיתי שיש להם תורה, ושהם שומרים עליה, שהם מלמדים את הבנים שלהם, והם עסוקים באיזה מין דבר שאני עיוור לו לחלוטין, אני פשוט לא חלק מהדבר הזה, זה מתרחש פה מתחת לאף שלי, בתוך הקהילה שלנו, בקומה שאני לא מכיר אותה. אצלנו בבית, ביום כיפור, אנחנו עושים פיצה, פותחים פיצריה. זאת מסורת, רבת שנים, כל הקהילה נוסעים כולם על אופניים ברחבי היישוב, ועוצרים אצל שירי ודוד לאכול פיצה. ובדרך חזרה מבית הכנסת, כשהלכנו שם, כשהגעתי לפה, ראיתי את ההתארגנות לתוך הדבר הזה, וראיתי את שירי, אשתי, מתחילה להכין את הדבר הזה, ופתאום הרגשתי מאוד מאוד לא בנוח. כי הבנתי שכשאני שואל בן אדם לפני יום כיפור, תבוא אלינו בכיפור לאכול פיצה, אני בעצם מחליש את המאמץ של החברים שלי שנמצאים בבית כנסת, שהם עסוקים בלשמור על הדבר שכל כך יקר להם, שאני עוד אפילו לא מבין מהו, אבל אני רואה שזה מאוד יקר להם והם עסוקים בו. ושברור היה לי שאם הייתי פוגש את אותו בן אדם כמה ימים קודם, ושואל אותו אם הוא הולך לבית כנסת או אם הוא יצום, אז אני מחזק. אם הייתי אומר לו, אני צם ביום כיפור, אז הייתי מחזק את הדבר הזה, ואם אני אומר לו, תבוא לאכול פיצה, אני מחליש את הדבר הזה. ונכנסתי, הייתי חיוור כשנכנסתי לפה, זה מה שהיה לי בשבילי. אמרתי, מאיפה בא הדבר הזה? מה אנחנו צריכים? זה מילא אנחנו לא בעניין, אבל מה אנחנו הולכים נגד העניין? עכשיו, שירי הסתכלה עליי, ומישהו שאל אותה מה יש לדוד, היא אמרה לי, נראה לי שזאת הפעם האחרונה שזה קורה פה. ואמרתי, בהחלט זאת הפעם האחרונה שזה קורה פה הדבר הזה. אין לנו שום בעיה לעשות פיצה בכל יום אחר. לא צריך לעשות פיצה בכיפור. מאיפה בא לנו הדבר הזה? בא לנו הדבר הזה בגלל הניתוק שלנו. אנחנו מנותקים מהסיפור שאתם חיים בתוכו, אתם חיים בתוך סיפור שהוא נותן לכם כוחות ונרטיב שעל פיו אתם יכולים לקום בבוקר ולחיות כאן. לנו יש סיפור אחר לגמרי, שמאפשר לנו להתקיים פה. ואני מרגיש שכדי להצליח להתקרב, אנחנו חייבים להבין מה חשוב אחד לשני. ואני שואל את עצמי, מה הדבר שאני מוכן לעשות כדי לשמור על מה שחשוב לך? האם אני מוכן לוותר על האוטו שלי בשבת? האם אני מוכן להתחיל לשמור כשרות? האם אני מוכן להתחיל לשמור שבת? אלה מושגים שבשבילי אני לא מבין אותם. אני לא יודע מה זה שבת. אני לא יודע מה זה כשרות. לא מתחילים משם. אז אני רוצה לשאול אותך מה זה יהדות. איפה אתה ואני נפגשים? איפה היהדות שלנו נפגשת? אני קודם רוצה לספר, לפני שאספר לך על היהדות, איפה? אני רוצה לספר לך שסיפרת את הסיפור שלך, אני ראיתי את סבא שלי.
סבא שלי, מצד אבא של הרב אליהו, אבי, הוא גדל כמוך. והוא נפגש ככה במקרה, באחד הסיורים שלו נכנס לבית מכנסת, לא ביום כיפור אמנם. ולאט לאט זה לא מישהו ששינה אותו, אני חושב כמו שלא שינו אותך. הוא היה מחובר כמו שאתה היית מחובר, אחרת זה לא היה נוגע בך. הוא היה מחובר, כי זה היה מקום שעוד לא יצא מן הכוח על הפועל. המפגש הוציא לו, כמו שהוציא לך, כמו שהוציא להרבה אחרים, את הנשמה מן הכוח על הפועל. ואני חושב שזה מה שקורה להרבה מאיתנו, גם לי אגב. כשאתה מספר את הסיפור הזה, גם אני מרגיש בעצמי, איך בתוכי הנשמה שלי יותר פורחת, יותר צומחת, יותר מהירה. וזו תופעה שקורית לכולנו, ולא רק תקרה לנו, קורית לעולם, אני חושב. העולם כולו יוצא מן הכוח על הפועל, גם במובן הערכי, כן? ואפשר לדבר על זה הרבה. אבל אני רוצה לדבר על הדבר שהזכרת מההתחלה, שלפי דעתי הוא העיקר. אני לעצמי לא רוצה, לא חושב שזה נכון בכלל, לכפות על מישהו משהו אחר. זה לא נכון, כי זה לא יעיל, זה לא יביא תוצאה. אם אני אכפה עליך לצום בכיפור, אתה יודע מה הפסדתי? אתה יודע מה הייתי יכול להפסיד? תהיה לך עצמה, כל החוויה שסיפרת עליה, לא הייתה קורית, נכון? וזה לא, אלוקים לא רוצה דבר כזה. אלוקים לא רוצה לכפות עליך לשמור שבת. אלוקים רוצה שאתה תבין את האור של השבת, את הקדושה של השבת, את המשפחתיות של השבת, את הטוב של השבת, שתרצה בעצמך. זה כל דברי הנביאים מדברים על זה. אבל בכל זאת, אז יש דיבור על לעשות הפרדה מגדרית באוניברסיטאות. לא, אני ממש חושב שזה לא נכון. זאת אומרת, דעתי, אלימות צריך להיות נפרד. כי נוכחות של נשים מסיכה לי, מסיכה לי את הדעת. אני לא רוצה להפריע להם. היום, תלמידים שלי לומדים באקדמיה, במקומות מעורבים. זה מפריע להם. אבל הם נמצאים שם. אף אחד לא רוצה לכפות על השני. אני רוצה לומר לך, תשמע, אם הבת שלי רוצה ללמוד פסיכולוגיה, תן לה ללמוד איך שהיא רוצה. היא רוצה ללמוד פסיכולוגיה עם 100 חברות שלה, שכולם רוצות ללמוד בסביבה נפשית. ואם אני רוצה ללמוד בסביבה מעורבת? תלמד. אבל המאבק הוא על האוניברסיטאות לא, ממש לא. אז מה? תן לי באוניברסיטה העברית, יש 500 סטודנטים לפסיכולוגיה, יש 100 גברים שרוצים ללמוד בנפרד, ו100 נשים שרוצות ללמוד בנפרד, ועוד 300 שרוצות ללמוד במעורב, תאפשר לכולם, כל אחד מה שהוא רוצה, למה לא? השבוע דיברתי עם חבר שלי מבני ברק, שהוא עסוק בלשלב חרדים בתעשיית ההייטק. הוא סיפר לי, פגשתי אותו כשהוא יצא מפגישה באחת החברות הגדולות, הוא סיפר לי שהוא בא לפגישה בגלל שאחת משלוש עובדות חרדיות שהוא הצליח להכניס לשם, המנהל שלה התלונן, כי היא ביקשה לשבת ליד חברה שלה, היא ביקשה לשבת ליד אישה חרדית, לא הסכימה לשבת ליד אישה חילונית. והוא שאל אותה למה, זה רק כי הרב שלי אמר, אז אני לא יכול לעבוד. אם יש לה רב, אני המנהל שלה, לא הרב. איך אפשר? אז הוא בא, החבר שלי בא, ואמר לו, תקשיב, אתם בחברה שלכם, יש לכם אזור לאנשים שבאים עם כלבים, ויש לכם אזור לאנשים שלא יכולים לעבוד ליד כלבים. זה אתה מקבל. למה אתה לא מקבל שאישה תשב ליד מי שהיא רוצה לשבת, אם זה מפריע לה? מה אתה... אז הם השתכנעו ושינו את זה. אבל בכל זאת, יש שם גבול דק שבו... כמעט גבול. תזכור את הסיפור הזה שבאת בקודם על הכוס הנשברה, נכון? שמחברים אותה מחדש. אז כשאתה מחבר אותה אין גבול. נכון? זה מתאים החלקים בדיוק אחד לשני. בלי שחלק אחד צריך לשבור משהו מהשני. אז אני הייתי רוצה לראות מצב, קודם דיברנו על מה שקורה בכנסת, כשאני מסתכל לרגע על מה שקורה בכנסת,
נחרד. כולם שם צועקים, אני לא מבין את הדבר הזה. אני הייתי רוצה לראות שיח אחר, שאחד ישאל את השני, מה חשוב לך? מה אתה צריך? איך אפשר לעזור לך? מה עושים? איך נעשה ביחד? איך נגיע להסכמה? הדבר הזה, אני מדמיין שכשזה יקרה, זה מה שאתה אומר על הכלי, שכל חלק יתאים אחד לשני. אחי, זה קורה. זה קורה? איפה זה קורה? אני לא רואה את זה קורה. בטח זה קורה. תסביר לי איך אתה רואה את זה. אני חושב שעם ישראל, במלחמה האחרונה, הוכיח שהוא ביחד. כשאנשים שאוכלים ככה ואוכלים אחרת וזה, נלחמו 2 ביחד. ביחד. אם זה קפלניסט וזה רוצה את הרפורמה המשפטית, 2 אנשים שהפגינו שבוע שעבר אחד מול השני, ישבו יחד בתוך אותו טנק או בוד נמר או לא יודע מה, ונלחמו ומסרו נפש, אולי אפילו נהרגו אחד בשביל השני. אנשים מהתנחלויות הלכו למסור נפש להציל קיבוצניקים שמאלניים, בניר עוז ובכפר עזה, בלי שום מצמוץ לרגע מחשבה, רגע, אתמול הוא הפגין נגדי. וזה אומר שברגעי אמת, אנחנו יודעים מה חשוב ומה לא חשוב. אולי נדבר רגע על מה, קצת חשבתי על הדרך. אני גדלתי בירושלים, בבית שהיה במקור הערבי, וכשהייתי בן 10, הייתי עד לפיגוע, השכנה שלי נרצחה מול העיניים שלי מבעד לחלון, זה היה מחבל ערבי עם סכין, ואני למדתי בבית ספר ברוח ערכי תנועת העבודה, שעל הדגל שלו היה חרוט לפעול למען אינטגרציה בחברה הישראלית. ומבחינתי הפיגוע שם והאלימות שהייתה ובכל ירושלים, נבעה בגלל השטויות שלכם, בגלל הספר הזה שאתם לא מרפים ממנו, בגלל הסיפור הזה שאתם סוחבים כבר 2000 שנה, אם רק תשחררו מזה כבר נוכל להיות ככל העמים, מדינה מתוקנת, ואם אתם תרדו מהעץ שלכם, הם ירדו מהעץ שלהם, ואנחנו נוכל לחיות פה כולנו ביחד. נו, ואתה חושב שזה נכון? היום, אחרי 7 באוקטובר? אחרי הצבא, היה לי בית קפה בירושלים. אנחנו הלכנו נגד הכפייה הדתית בירושלים. פתחנו בשבת, מכרנו בשר שלא משנה. והיינו במאבק. היו הפגנות. הבית קפה היה שלי ושל חבר, והיו הפגנות מולנו, וזה היה במרכז ירושלים, והרגשנו שאנחנו פועלים למען הצדק. גאולה. כן. משחררים אותנו מהלפיתה של ההיסטוריה, שקולט אותנו במעגל אינסופי של דם ומלחמה. ואחר כך נסעתי ללימודים בהולנד, ובהולנד כשאני הייתי בהולנד היו פיגועים פה הרבה, ופתאום אנשים התחילו לשאול אותי על הפיגועים, מצאתי את עצמי שגריר ישראל, כל הזמן מסביר על הפיגועים. והתחלתי לעסוק בזה, בלימודים. היה לי איזשהו פרויקט שעסקתי בירושלים, והצעתי לחפור את כל העיר העתיקה, את כל החומות, פשוט לחפור אותה החוצה, לעשות ממנה אגם מלאכותי, באמצע להעמיד אי עם מגדל של האום, ולשכוח מכל הדבר הזה. הייתי אומר 3 פצצות על כל המקומות הקדושים, ונגמור עם כל הדבר הזה, וכולם ישכחו מזה, נתעורר פשוט לעולם שפוי שבו אנחנו יכולים לחיות ביחד, הרי בסוף מה אנחנו רוצים? כולם רוצים לגדל את הילדים שלהם בשלום. אחר כך הגעתי לסין, וחייתי 3 שנים בסין, ובסין כל סיני שפגשתי אמר לי, היהודים הם חכמים. הוא אמר, הם היו אומרים, חכמים, מלחמה, אלה 2 המילים. נהג מונית, היה אומר לי, יהודי, חכם, מלחמה, חכם, מלחמה, ואמרתי, למה אני קשור במלחמה? למה הקונוטציה היא כל הזמן מחברים אותי לאלימות הזאת? ב7 לאוקטובר, הדבר הזה קיבל תפנית אחרת אצלי, זה לקח זמן. אחרי שנה שהסתובבנו בעולם כפליטים, פתאום הרגשתי שיש הבדל.
הייתי 10 שנים בחול, בלימודים ובעבודה אחר כך, שבהם הרגשתי לוויין לישראל. פתאום ב7 לאוקטובר, במלחמה, כשישראל הייתה בסימן שאלה בשבילי, אמרתי, רגע, אז מה זה להיות לוויין בלי כדור הארץ? מה קורה אם אנחנו... למה אני משתייך? איך אני קשור? מה המקום שלי בעולם? וכשחזרתי לארץ, חזרנו אחרי שנה, והרגשתי שחזרתי לחוף מבטחים. פתאום הבית ספר של הילדים, פתאום דיברו בעברית, פתאום הקהילה, היינו בבית. זה היה מאוד מורגש. וחזרנו במין הססנות כזאת, אמרנו, אם יהיו אזעקות, וזה ימשיך כל הבלגן הזה של כל הדתיים האלה, גם היהודים וגם המוסלמים, וכל המלחמה המשוגעת הזאת, ניקח מפה את הילדים ונלך, מה אנחנו צריכים את זה? אבל כשהגענו לפה זה היה ברור שאנחנו פה. עכשיו, אם אנחנו כבר פה, אז עכשיו צריך למצוא דרך איך להיות פה. וצריך למצוא את הדרך איך להגיע למצב שאנחנו מגדלים פה את הילדים בביטחה. עכשיו, זה סיפור שהוא קצת מגוחך בעיניי, כי כל דור אומר את זה לדור הבא. אנחנו פועלים למען זה שאתם לא תצטרכו ללכת לצבא. ואני חושב שהבית שממנו אני בא, הוא רואה את אותו דבר, כמו הטקסט הזה על הכלי השבור, הוא פשוט רואה את זה גם עם הערבים. זה נכון. הוא מבחינתו, הם חלק מהסיפור, אנחנו צריכים לצמצם את עצמנו כדי שהם יהיה להם מקום גם לכבד אותם, את הרצונות שלהם, ואנחנו נוכל לחיות איתם בשלום. ומה שמפריע לו לעשות את זה, זה אתה. אבל אם יש שם מישהו שאומר אני אמלוך? מבחינת... אמיתי. כן. יבוא חמינאי, אומר, אני רוצה לשלוט על כל העולם, אני רוצה חליפות מוסלמית בכל העולם. מה תעשה? תתנגד לזה. ברור. זאת אומרת, יש שלב שבו אתה אומר, אותו אחד שאומר, אני אמלוך, ואני אשתלט על כולם, ואני אעשה את כולם עבדים, כמו פרעה כזה, כן? שעושה את כולם עבדים לכל מיני גחמות מטורפות של פירמידות, נכון? וכולם צריכים להשתחוות לו כמו המן, או לא יודע מה. טיפוס עריץ, כמו מדורו, שהוא מדכא את כל האוכלוסייה, שחי בתת תזונה, בעיקר שיהיה לו בחשבון בנק עוד יותר מיליארדים. האנשים האלה לא יכולים להיות. הם מפריעים למרקם שאתה מדבר עליו. אני רוצה מרקם גם עם הערבים. לגמרי. וגם עם אחי, גם עם הנוצרים. גם עם אירופה וגם עם מדינות ערב. אז איך אתה מדמיין את זה? אני מדמיין שכשאתה מוציא את כל האנשים האלה, כמו חמינאי, שאני לוקח אותו כסמל, שאומר, אני אמלוך על כולם. אני אחליט פה, ואני אעשה פה, ואני אצבור לי מיליארדים, ואני אחביא עכשיו ברוסיה טונות של זהב, זה אני אמלוך. אבל אתה יודע, אצלי אומרים את זה על נתניהו. אומרים את נתניהו, שנייה, אבל דוד, שים רגע את נתניהו בצד, נדבר עליו מיד. אתה רואה אנשים מובהקים בעולם, שאתה רואה שהם משתמשים בעריצות. אתה רואה, נכון? אתה רואה אנחנו רואים מול העיניים. כן? אנחנו רואים אנשים מול העיניים. אם זה אסד, איך שהוא התנהג, ועשה לעצמו חניון עצום של מכוניות פאר, על חשבון העם שלו, אין לו השכלה, ואין לו בריאות, ואין לו אוכל כמו שצריך, ואין לו חשמל ומים כמו שצריך, נכון? אנחנו רואים את זה עכשיו באיראן. למה אנחנו צריכים לעשות בתוכנו? עכשיו יש לנו מלחמה משותפת, מול מטורף. הוא לא היחידי, יש לו שלוחות בחמאס, יש לו שלוחות בחיזבאללה. זה האויב שלנו האמיתי, לא אני ולא אתה לא אויב שלי. חלילה, אני לא... אתה מבין? נתניהו הוא לא אויב שלי, גם אם אני חולק על נתניהו, הוא חושב שהוא חוסק כך, הוא לא רוצה, הוא נבחר בבחירות דמוקרטיות, אתה רוצה או לא רוצה, הציבור רוצה אותו. הוא לא בא בעריצות, הוא לא השתלט בכוח על מישהו, הוא אמר, אתה תהיה אצלי. אבל השליט הוא בעצם הפנים של הקולקטיב שהוא מייצג, נכון? זאת אומרת, הציבור, המחנה של רק לא ביבי, חושב שכשביבי ילך, אז הכל ייפטר, כאילו אדומה. אנחנו הרי יודעים שזה לא נכון, כי ביבי הוא מייצג את התופעה שעומדת מאחוריו. נכון? אותו דבר חמינאי. נכון? הרי אתה מדמיין שזה הדמות שלו, אבל זה לא הדמות שלו. זה ציבור שלם. איך אתה מוצא דרך להסתדר איתו? אני לא רוצה להסתדר איתו. אז איך אתה... אני לא מסתדר עם חמינאי.
לא איתו, עם הציבור שלו. עם העם האיראני, עם העם הסורי. לא, זה לא נכון. לא חושב שהעם האיראני הוא עם עריץ. ואם יימצא עם עריץ, כמו היטלר, שרוצה להקים את דויטשלנד over all the alls, להשליט את גרמניה על כל העולם, ושהוא, כמו בדרכו העריצה והרצחנית, צריך למחוק אותו ואת כל היועציו. אין מה לעשות. אתה יודע, כשאתה מדבר, אני חושב על האנטישמיות. אני חושב שהאנטישמים, שאני מנסה להקשיב להם, להבין מה מקור השנאה, אני חושב שהם רואים בנו את הדבר הזה. אבל תשמע, זה לשייך לבן אדם, דבר שאין לו בכלל. אנחנו מעולם, עם ישראל חי אלפי שנים, מעולם הוא לא התנהל בצורה כזאת. הוא לא התנהל וגם לא חולם. אתה מדבר איתי, אני רב, בסדר? אני מלמד את התלמידים שלי. אני עוסק בזה כבר עשרות שנים. בחיים לא לימדתי דבר כזה. כי אני לא מאמין לו בכלל. כי התורה לא מאמינה לו בכלל. התורה אומרת בצורה מאוד ברורה, אם יש עריץ, עמלקי כזה, כן? המני כזה, שרוצה להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים, כמו היטלר כזה, כמו איראן היום. איתו יש לך מלחמה. עם ישמעאל, יבוא יום שתחיו ביחד. יצחק וישמעאל הם אחים. זה מה שהתורה מלמד אותנו, זה מה שרש"י מלמד אותנו, זה אותו דבר לגבי עשיו. יש חלקים בעשיו שהם עמלקים, בסדר, איתם, מה לעשות? האנושות הבינה שאין ברירה, חייבים להשמיד את היטלר. היטלר ואת התנועה הנאצית, השמידו אותם. כי הם החלקים שבני ימלוך, אבל גם היום האנושות מבינה שחמינאי הוא סכנה לעולם, לא לנו בלבד, לעולם. כי הוא רוצה, כמו מדורו, כמו אסד, כמו לא יודע מי, כמו כל האחרים. זה לא ילך. אני חושב שזה לגיטימי לאנושות לבוא ולומר, מבחינתנו חמינאי זה כמו גידול סרטני. וכדי שהגוף יחיה, צריך לעקור אותו. אבל הדבר הזה הוא מראה. הוא לא מראה. הוא מראה, כי הם חושבים למה הם רוצים שאנחנו לא נהיה פה? הם רואים אותנו כגידול סרטני, שהתיישב להם בארץ שלהם, הם רוצים שאנחנו לא נהיה פה. יכולים לרצות. מה זה רוצים? מה זה רוצים? אתה רוצה שהם לא יהיו פה, הם רוצים שאתה לא תהיה פה. אני לא רוצה שהם לא יהיו פה. איך אתה רוצה שהם... אני רוצה שהוא לא ישתלט עליי. לא עליי ולא על העולם ולא עליך. הרי בסופו של דבר, אותו שתלטן, הוא רוצה להשתלט עליי, על העולם ועל העם שלו. ואם מישהו בעם שלו לא ימצמץ מולו, הוא יירה ויהרוג עשרות אלפי איראנים. הוא עריץ כלפי כולם, לא רק כלפיי. אני חושב שהרגע באיראן, מה שקרה שם, שהשלטון ירה באזרחים של עצמו, היה רגע חשוב, שהראה את ההבדל בינינו לבינם. אבל זה מה שחכמינו מספרים בו על פרעה. פרעה היה עריץ כלפינו? גם כלפי עצמו. גם כלפי העם שלו. כן. והיטלר היה רק כלפינו עריץ? גם כלפי העם שלו היה עריץ. גם כלפי צרפת הוא היה עריץ. העריצים האלה שאומרים אני אמלוך, זה הסכנה של העולם. זה מסומל אצלנו כפרעה. זה פרעה, זה המלכיות, שאני אשלוט. למה תשלוט? למה? מה? מי שמך? אגב, אם זה נמצא בתוכי, יכול להיות שימצא בתוכי איזה חלק כזה, שמדי פעם יגיד, אני אמלוך, אני צריך לא, תרגע חביבי. תרגע. ואם יש בחברה הישראלית מישהו שאומר, אני אמלוך, גם צריך להגיד, תרגע חביבי. תרגע. אבל לא, אם אתה מדבר על נתניהו, אני חושב שאנחנו מדינה דמוקרטית, ואני רוצה לומר לך שבין השיחה הקודמת לשיחה הזאת, עשיתי עבודה. ממש. ואמרתי לעצמי, אני רוצה, במפגש הבא שלי עם דוד, להראות לו את העבודה שעשיתי. עשיתי עבודה לראות האם היהדות באמת מאמינה בדמוקרטיה או לא. אז אני אגיד לך, קודם כל, המילה דמוקרטיה היא מילה שאפילו לא מוזכרת מגילת העצמאות, לא של ישראל ולא של ארצות הברית. ממש לא. למה? כי זה באמת הצד הדמוקרטי שלנו לא מגיע מיוון. לגמרי לא. הוא מגיע ממקורות היהדות הכי בסיסיים. כשמשה רבנו ממנה את בצלאל, הוא על כי הוא אומר לו, תשאל את העם. אני אומר לך, בצלאל הוא טוב. בצלאל הוא אחד האנשים שבנו את המשכן. הוא טוב, אבל תתייעץ עם העם. והגמרא אומרת, מכאן אתה למד שכל פעם שממנים מישהו על הציבור, תתייעץ עם העם, אתה לא יכול להלביש עליהם מישהו שהוא לא רוצה.
את שאול המלך, שאלוקים מינה אותו, כן? כל עוד העם לא קיבל אותו, הוא לא היה מלך. דוד המלך, ששמואל מושך אותו, למלך, בדבר השם, הוא לא מולך עד שהעם מקבל אותו. בהתחלה הוא מולך על שבט יהודה בלבד. בהתחלה הוא בכלל לא מולך. אחר כך הוא מולך על שבט יהודה בלבד, וכשהעם מסכים, הוא מולך לכל עם ישראל. אותו דבר שלמה. כשאדוניהו לא הסכים לקבל את מלכותו, המלכות שלו לא הייתה שלמה, לכן הם מולכים אותו פעמיים. זאת אומרת, היהדות ברצף מלמדת אותנו. שתמיד זה רצון העם. אתה לא יכול לשים שליט על העם אם זה לא רצון העם. אז כמובן שאין אף פעם רצון של כל העם. אבל התורה אומרת, אחרי רבים להטות. רצית שנדבר מילה על המערכת המשפטית. אני לא מומחה בתחום ואני לא מרגיש בנוח לדבר על זה, אבל אני כן יכול להגיד שאני מרגיש שפתרון לא יכול לבוא מתוך הכרעה, מתוך כפייה. אם זה לא יהיה רצון העם, זה לא יתפוס. מה נקרא רצון העם? כל העם או רוב העם? רוב העם. רוב העם, אבל חייבים לשים לב למיעוט, כי עכשיו, אז ישר קיבלתי דוגמה את אוסלו, כן? גם אוסלו, אתה יכול להגיד שעבר את רצון העם, וזה בחרו ללכת בדרך הזאת, אבל זה היה נגד רצונם של חלק גדול מהעם, והנה זה מתפוצץ לנו בפנים. לא יכולנו להחזיק את זה, והפתרון של... בגללנו מתפוצץ? מתפוצץ באופן כללי, מתפוצץ גם לנו. אתה יודע למה מתפוצץ? מכיוון שהוא נגד רצון השם. אז אתה שוב חוזר על רצון השם, אני רוצה שתסביר לי מה זה השם. אני אסביר לך. תסביר לי מה זה השם. מה זה אלוקים? וואי, איזו שאלה. אני לא דיברתי. תסביר לי מה זה, אתה אומר שאלוהים המליך את שאול. מה זה אומר? אני לא מבין איך זה, מה קורה. וואו, אתה שואל שאלה שפתחת הערוץ. אבל נעצור שנייה אחת, דיברתי על אוסלו, כן? דיברנו? להבדיל. להבדיל, בסדר? יש מהלך שהוא נגד המהלך של אלוקים. תכף נדבר עליו. אז הוא לא יכול להצליח. אתה יכול לחנך אנשים למשהו שהוא לא אמיתי, לא מתאים. תחנך אנשים לשתות חומץ. תפרסומת, תשכנע, בסוף תטעם, זה לא יתאים לך. זה לא אמיתי, זה לא מתאים לנו, נכון? שאלת מה זה אלוקים. אני לא יודע, אין לו גוף, הדמות הגוף, לית מחשבה תפיסה ב. אנחנו לא יודעים לצייר אותו, ואנחנו לא צריכים לצייר אותו, כי זה באמת למעלה מהשגתנו. מה שכן בהשגתנו, זה אותו חלק שמתגלה בך, בחיים שלך, במחשבות שלך, בדיבור שלך. וגם מתגלה בי, וגם מתגלה בכולם. וכשהכוח הזה מתגלה, הוא מתגלה לא רק ביהודים, גם באנשים אחרים. האמת היא, בכל דבר בטבע. בכל הבעלי החיים הוא מתגלה. בכל היקום הוא מתגלה. למעשה, שאתה מסתכל על השמיים, על השמש, על הערך, על בן אדם, על הכל, אתה מגלה גילוי אלוקים. שמתגלה, זה נקרא בשפת האריזה בלבושים. השמש, אלוקים מאיר לך, דרך הפנס שנקרא שמש. אתה יכול להסתכל על הפנס, להגיד, וואו, הפנס מאיר לי. אתה יכול להגיד, וואו, מישהו ברא את הפנס הזה שיעיר לי. אז מה ההבדל בין דוד לשאול? בשני המקרים זה נכון. אלוקים המליך אותו. נכון. נכון? אז למה אתה מספר שפה אלוהים המליך אותו ופה... לא, בשני המקרים אלוקים המליך גם את שאול וגם את דוד, אבל אלוקים לא אומר לעם, אני כופה אתכם ללכת בדרכי. אני אפעל, אני אעזור, אני אוביל, אני אעשה פעולות שבסוף אתם תרצו. כי אם זה יבוא בלי רצון, אז... אז בעצם מה שאתה אומר זה שאם הדברים מתממשים במציאות, סימן שזה היה רצונו של בורא עולם. לא כל דבר שמתממש במציאות זה רצונו של בורא עולם. השואה לא בטוח שזה רצונו של בורא עולם, אולי כן, לא יודע. אני לא יודע להגיד דבר כזה. אני אומר, לא בהכרח כל דבר, מישהו רצח. אני לא אומר, טוב, זה רצונו של בורא עולם, תשחרר את הרוצח. זה לא שאני אומר, תתפוס את הרוצח ותעניש אותו.
אני לא רטרואקטיבית מכשיר כל פעולה שנעשתה, אבל אני אומר, רצונו של בורא עולם. לא, ממש לא. איך אני יודע מה רצונו של בורא עולם? וזו השאלה הכי משמעותית. כל היהדות בנויה על התנ"ך. ספר הספרים. שזה למעשה דיבור אלוקי עם בני אדם. מי שלא רגיל בזה נשמע לו לפעמים הזיה. אבל כשאתה רואה שאלוקים מדבר ואומר לאברהם אבינו, ארץ ישראל תהיה שלך, כן? ויבוא יום והבנים שלך יצאו לגלות, הם יחטאו, אבל אחרי אלפי שנים הם יחזרו הביתה. ולא רק זה, הם יהיו חכמים יותר מכולם, כמו שאמרת בשם הסינים. אני אומר לך, עכשיו, בעוד אלפי שנים אתה תראה את זה. אתה תראה שהם יהיו יצירתיים מאוד, והם יביאו ברכה לכל האנושות. ואתה אומר, אני עומד היום, 2026, אצלי תשפ"ו, בסדר? ואני רואה איך אמירה שנאמרה לפני למעלה מ3,000 שנה מתממשת היום, לא בפרמטר אחד, ב100 פרמטרים, כן, שונים, אני מבין שזה דבר אלוקים. כי שום בן אנוש לא יכול לספר לך מה יקרה בעוד 100 שנה. תגיד, אבל זה קצת עניין של פרשנות, לא? אני ממה שאני מבין, חד משמעי. אפשר למצוא הכל בתורה. לא. הכל נמצא שם. לא. יכולה להכשיר כל סיפור, אחי, כל דבר. שמע לי, לא ולא. ממש לא. התורה היא מאוד ברורה. היא אומרת, זה מותר, זה אסור, לא תרצח. התורה לא מתירה לרצוח. לא תגנוב, לא תנאף, לא תענה ברכה את שקר. עשרת הדיברות. התורה אומרת, היא אומרת, אתה, העם היהודי, תחזור לגור בארץ ישראל, זה כתוב במילים הכי מפורשות שיש, לא דו-משמעיות, לא פעם אחת, 50 פעם. דבר שנאמר לפני אלפי שנים, ואני רואה שזה מתיישם היום. אז אני מבין שאלוקים מדבר איתנו. כי שום בן אנוש לא דבר כזה לא יכול לומר. הנה, פגשתי את אלוקים. כשאני פוגש היום, אני בא לפה, ואני רואה יישוב יהודי בארץ ישראל, שלפני 100 שנה היה פה שממה, נכון? כן? כן. וזו נבואה שכתובה ביחזקאל, וכתובה בספרים רבים אחרים, שהעם ישראל יבוא לארצו, ויהפוך אותם מארץ שממה לארץ נושבת. 1800 שנה, הארץ הייתה פה שממה. ארץ זבת חלב ודבש, הפכה להיות שממה. בדיוק כמו שכתוב בתורה. ואותו מקום שהיה ביצות ומנרה וקדחת, הופך להיות מקום אחר מיושב. בעיניי, זה גילוי דבר השם. אבל יש בעיה, כן. אתה יודע, זה כמו, נתתי דוגמה, שיבוא שכן שלי, ויראה לי מסמך שהאוטו שלי שלו. הוא כתב לעצמו מסמך, והוא מראה לי שהאוטו שלו. שאלה מדהימה. מבחינת העולם האנטישמי בטוח, אבל היהודים המציאו לעצמם איזשהו סיפור. הרי ההבדל בין, אני הבנתי שבסוף השאלה היא, האם אתה מאמין שהתורה ניתנה, או התורה נכתבה? אותו דבר. ואותו דבר, מבחינתך, אבל המצאתם לעצמכם איזה סיפור, כתבתם לכם שזה שלכם, עכשיו אתם מסתובבים בעולם ואומרים שזה שלכם. לא מכירים בזה. לא מכירים בזה. לא. קודם כל, הנצרות והאסלאם כן מכירים בזה. אבל, שזה רוב העולם, רוב האנושות. אבל אני רוצה לומר לך משהו, זה לא, אתה אומר, אני כתבתי לעצמי במסמך, יש לי בצפת, במקום שאני מתפלל, ספר תורה בין 500 שנה, ששם הדברים כתובים. אז זה כבר לא אני כתבתי, זה נכתב לפני 500 שנה, ויש את תרגום ה-70, שזה הספר הקנון הכי בסיסי של הנצרות, כן? שהוא תרגום התורה שהתורגמה לפני כ-2500 שנה. זאת אומרת, הספר הזה נמצא בעולם הכללי 2500 שנה. ולפני 2500 שנה, כן, לא אני כתבתי, כתוב שמה שעם ישראל יחזור לארצו, כתוב שמה שהוא ינצח את כל אויביו בשבע חזיתות, כמו שקורה, לא במילים מעורפלות שאתה יכול לפרשן אותם איך שאתה רוצה, אלא חד משמעיות. חד משמעיות. עכשיו, לא בדבר אחד, אני אומר לך, רב דוד, ב100 מקומות,
זה לא אנושי. זה לא יכול להיות אנושי. אני חושב שאחד ההבדלים העמוקים בין המחנה הדתי-לאומי למחנה הליברלי, הפרוגרסיבי, או כמו שקוראים לו, הפרוגרס, זה ההסתכלות על החיים. אתה מסתכל על החיים כרצף. אתה שרשרת, אתה חוליה בשרשרת. אתה רואה את כל מה שהיה לפניך, ואתה רואה את כל מה שיהיה אחריך, ואתה שמח להיות חלק מזה, ואתה מבין שיש לך חלק בדבר הרבה יותר גדול ממך, ואתה רץ ריצת מרתון. אתה רגוע בתוך זה. הצד הליברלי מנותק. הוא ליברלי, הוא חופשי. הוא חופשי גם מהשורשים שלו, גם מהצאצאים שלו, גם מהאדמה שלו, הוא חופשי. כמו העלה שתיארת מקודם בראש העץ. כמו העלה בראש העץ, והוא חופשי עד כדי כך שהוא גם לא, הוא מוכן לוותר על זה, הוא אומר מה... אז קרוב משפחה שלי אמר לי, איש מבוגר בין למעלה מ-70, אמר לי, אני לא מבין מה אתה רוצה, לי אין קשר לאדמה הזאת, אין לי קשר לסיפור הזה, אין לי קשר לספר הזה, אין לי קשר להיסטוריה הזאת, זה לא מעניין אותי. מבחינתי אני יכול להיות בהולנד, באיטליה, באמריקה, לא מעניין אותי. אז שאלתי אותו, תגיד, איך הגעת לפה? אז הוא אמר, אני עליתי לארץ מדרום אפריקה בגיל 17. אז אמרתי, למה עלית? אז הוא אמר, באנו לפה, כי פה היה מקום בהקמה. הקמנו מקום סוציאליסטי עמוק, שמח, צודק, שהאמנו בו, והצטרפנו לדבר מדהים. ושאלתי למה הוא עזב את דרום אפריקה, אז הוא אמר, כי שם הייתה אנטישמיות נוראית, קראו לנו יהודים מטונפים. אז אמרתי לו, אז רגע, שנייה, אני לא מבין. עלית לפה כי קראו לך יהודי מטונף, למה קראו לך יהודי מטונף? אז אמרת, אתה יודע, קנאה וכסף וכל מיני סיפורים, יצירתיות. אז אמרתי, בסדר, אז אתה לא רואה קשר לעם שלך ולמקורות שלך ולאדמה, אבל אתה מספר שהעולם רואה בך את הדבר הזה, וזה מה שהביא אותך לפה, ועכשיו אתה מוכן לוותר על זה. ואתה משחרר את עצמך מהדבר הזה. אבל מה עם ההמשך של זה, ומה עם ההיסטוריה של זה? זאת אומרת, יש איזה משהו בריצה, אתה רץ ריצת מרתון, והליברלי הוא רואה את זה כאן ועכשיו, והוא רוצה עכשיו לפתור את זה, כי חיים עכשיו, והוא רוצה שיהיה נעים עכשיו, ולפתור את המלחמות, כי מה אנחנו סוחבים את ההיסטוריה איתנו, רוצה את החטופים עכשיו, רוצה שלום עכשיו, ולא רואה את מה שאתה רואה, את שרשרת הדורות. אבל אני חושב שהוא יוכל לפתור את הבעיות, כשהוא יסתכל על המכלול. זאת אומרת, אתה לא יכול לפתור בעיה בלי שאתה רואה את החוקיות. יש לך בעיה בפיזיקה, אתה רוצה לפתור בעיה בפיזיקה? ברפואה? אתה אומר, אני מחפש מה החוקיות של לפתור שפעת, שהיא חוקיות עולמית, עם החוקיות הכללית הזאת, אני אפתור את הבעיה לפלוני שיש לו שפעת, נכון? אם תתעלם מהידע העולמי לגבי שפעת, לא תוכל לפתור את הבעיה נקודתית, נכון? תיתן כוס תה ולימון וכו' וזה לא יעזור. וכן על זה הדרך, זאת אומרת, כל דבר שאתה רוצה לפתור, אתה מסתכל על החוקיות העולמית, זה הסיפור של ניוטון. אבל שם יש סיכון. כי נגיד אני עכשיו שאני עושה משהו שהוא מנוגד לדרך שבה גדלתי, כן? אני הולך נגד הזרם. אז אני בדיוק עושה את הדבר ההפוך. אני בדיוק אומר, אני מסתכל אחורה, אני רואה את מה הדורות לפניי עשו, ואני אומר, רגע, אני רוצה לעשות הפוך מזה, אני רוצה לבדוק. מצוין. אתה שמח מזה, כי אני סוף כל סוף מפנה את הפנים אליך. נכון, אני שמח גם שהבן שלי מרד בי. כי כל דור יש לו, חייב למרוד בדור הקודם, נער, מתנער מהדור, כן? והוא לא תעתיק שלי, הוא בחור, הוא בוחר, אחרי שהוא נער, הוא בחור, הוא בוחר את הדרך החדשה שלו, שהיא תוספת קומה, ולא שכפול של הדור הקודם. אם הדור שלי לא היה מורד, אם אני לא הייתי... אז יש שם חבל דק בין להסתכל על ההיסטוריה ולהפיק ממנה תובנות, נכון? אתה מדבר על מדע, וצריך להיות שם גם חלק יצירתי ששוכח
רגע מההיסטוריה ומשחרר. יש שם איזון דק. לכן בין הגישות, בין המחנות. אם השתמשת בניסוח של הארי, יש עולם התיקון ויש עולם התוהו. כן, עולם התוהו זה העולם שמפקפק, שואל, מאתגר את הידע הקיים. מעולם התוהו הזה נוצר עולם התיקון החדש. ואז העולם הולך ונבנה כל הזמן. יש תפקיד גם לעולם התוהו, למרד. ובוא אני אשים פה חנות של חזיר באמצע ירושלים, ואני אצמן פה את כל הדוסים. יש לזה ערך, אתה אומר? כן. זה מאתגר את הדוסים, וזה מאתגר, קשה לי לומר לך, כן, אני הייתי מפגין מולך. אבל יש מי שקורא את כתבי הרב קוק, הוא אומר, המרידה הזאת, שאנחנו מכירים אותה, זאת אומרת, חז"ל דיברו עליה. חכמינו דיברו על כך החזרה של עם ישראל לארצו, ההתיישבות בארץ ישראל, בניין הארץ תבוא מתוך מרידה. בעצם אתה אומר שהחילונים הם עזר כנגד לדתיים. זאת אומרת, זה כמו... ממש לא הדתיים, שכח את הדתיים. עזר כנגד התהליך של צמיחה מחודשת של עם ישראל. אוקיי. אז אתה אומר, יש לכם מקום, ואני אוהב אתכם על מי שאתם, ותמשיכו לעשות את מה שאתם עושים. אמנם לי זה כואב שאתה פותח בית קפה בשבת, ואני אפגין נגד זה, אבל אם זה מה שאתה עושה, אז זה חלק מהכלי השבור שלנו. אני אפגין נגדך ואני אוהב אותך. אבל, אז המאזינים שלנו, מהמחנה הליברלי, לא יאמינו לך. הם יגידו, ברגע שהוא יהיה בעמדת כוח, הוא יציא חוק שאי אפשר לפתוח בתי קפה בשבת. ואני רוצה לשאול אותך, איך אתה מצליח לייצר תחושת ביטחון בצד השני? אתה יודע, דוד, את השאלה הזאת שאתה שואל עכשיו, שאלת גם פעם שעברה. זאת אומרת שזה מנקר לך, או לחברים שלך. יש לי בשבילך עצה. תשמע, כל מה שאני אגיד, תשים בסוף סימן שאלה. בוא, תראה, מה זה יהדות? בוא תלמד יהדות. אני אומר לכל החברים שלכם, שחושדים שאנחנו רוצים לעשות בדיקטטורה, בוא תראה מה היהדות אומרת. מה אני מלמד את הילדים שלי? מה אני מלמד את הנכדים שלי? מה אני מלמד את התלמידים שלי? מה אני אומר 24/7? לא רק אני, בוא נראה מה שכולם אומרים. ואם, אני אומר לך עכשיו, אם יבוא מישהו, ויגיד לי, אני חושב שהיהדות צריכה להיות עריצות, כן? אני אגיד לו, אתה לא יהדות. אתה מחזיר אותי לשאלה ששאלתי בהתחלה, ואני מרגיש שלא קיבלתי עליה תשובה. מהי היהדות שמאחדת בין שנינו? כי אני מרגיש שאני יהודי, ושאני מלמד את הילדים שלי יהדות, ואתה אומר לי, בוא תלמד, בוא תראה איך אני מלמד את הילדים שלי את היהדות, ותראה שזה... אבל מי אמר שהדרך שלך היא היהדות? אני חושב שהסיפור החיים שלך, של משפחת שוקן, הוא היהדות. כולל הדרך שלי, כולל מה שאני עושה, או מה? כולל מה שאתה עושה. אז בוא ננסה רגע לסכם. איך אנחנו, כי אני רוצה, אני מבין שהציבור הדתי מאוים מהפרוגרס, לא, שיערער ויתבולל, הרי אנחנו מפחדים מהתבוללות, נכון? אנחנו רוצים לשמור על התורה, נכון? אז איך אני מצליח לתת, איך מצליחים להבטיח את שמירת התורה? האם זה על ידי תקציבים לחרדים שילמדו תורה? האם זה על ידי חומר לימודים במשרד החינוך? איך אנחנו מצליחים לשמור על התורה בעם ישראל? זו שאלה שמעסיקה אותי. אני רוצה שאתה תעסוק בשאלה של איך אני גורם לציבור הליברלי להרגיש בטוח שהליברליות שלו תשמר, והחופש שלו לחיות את חייו בדרכו, איך שהוא מפרש את היהדות, תתאפשר במדינה הזאת כשאני אצטרף לשלטון שלה. מי אמר שביום שאני אעלה לשלטון, אז לא היה, פתאום אני אחשוף את ציפורניי. אז אם זה באמת אני, אז יש חשש, אבל זה לא אני. יש תורה שמנחה אותנו ומדריכה אותנו, ועל פי אנחנו משתתפים לפעול. ואני מציע לכל חילוני ששואל את השאלה, שיאזור אומץ, ויבוא ויראה מה היהדות אומרת. אל תבוא בזלזול. אני ראיתי איזשהו פודקאסט של ליאור שליין,
שמדבר עם פרופסור בפילוסופיה ועוד כמה חברים אחרים. בזלזול, אסור ללמוד את התורה הזאת. למה? מה, אתה ליברל, לא? תראה מה כתוב שם. אתה לא מכיר בכלל. בוא תלמד, יש לך קושיות, תקשה. אתה רוצה לסתור, תסתור. אל תתעלם, ואם שאתה מתעלם, אתה לא הופך אותך יותר ליברל. זה הופך אותך יותר הפוך מליברל, כן? בוא תלמד, בוא תראה. אני, אתה יודע, בחלום שלי, דוד, בחלום שלי, שכמו שאנחנו מדברים בינינו, יהיו עוד 1,000 מפגשים כאלה. אתה יודע מה, הייתי אפילו קורא לאנשים, אתם רוצים? בואו תירשמו זה מה שאנחנו עושים. במידה מסוימת אני מקווה שזה מה שזה מעורר. זה רגע להגיד שבין מאות התגובות שהיו לפודקאסט הקודם, היו כמה שבאופן אישי כתבו לי, הזמינו אותי לבוא ללמוד. התעורר בהם חשק לפגוש את התורה איתי ביחד, והזמינו אותי ללמוד, ולא יכולתי לענות לכולם. אז גם אני רוצה להגיד שזה מאוד נגע לליבי, ושאני עוד מקווה שיצא לי גם. אבל אני רוצה לשאול אותך שוב, בוא ננסה להגדיר רגע מה זה היהדות. אני מבין ממה שאתה אומר, שכל דבר שיהודי עושה, זה חלק מהיהדות. אז אם היהודייה, הבת של החברים שלנו פה בפרדס חנה, הלכה להגן על ערבים בהתנחלות, ביהודה ושומרון, זה מעשה יהודי, כי הוא יהודייה. והמתנחל שתקף אותה, אולי זה גם יהדות. אולי זה גם יהדות. שאלת. אז לכן, התורה אומרת לנו דברים ברורים, מה מותר ומה אסור, מה צריך ומה לא צריך. לא תרצח, לא תגנוב, זה כתוב. ואסור לגנוב ערבי. אסור לגנוב ערבי. אבל תבדוק שזה שלו באמת. לא שהוא גנב משהו ואומר זה שלי. כמו שהבן שלי סיפר מקודם, שגונבים ביישוב שלהם הערבים מאוג'ה, גונבים להם מכוניות. נו, אז אם אני לוקח ומחזיר את המכונית, אז מה, זה... זה דבר אחד, אבל אם יש שם בן אדם שנמצא שם 8 דורות על אדמה, ואתה אומר, זה 8 דורות, גנבתם את זה לפני 8 דורות, ואני עכשיו לוקח את זה. אז הרב שלי בישיבה, הרב ציודה קוק, הבן של הרב קוק הגדול, הוא אמר, לימד אותנו כתלמידים, אסור לגנוב לערבית האדמה שלו. ודאי שאסור. אבל זה דבר אחד, ודבר אחר, שעם ישראל יושב בארץ ישראל, זה משהו אחר. כשעם ישראל יושב בארץ ישראל, הערבי שיושב באדמתו, אל תגנוב את האדמה שלו. ודאי. אבל תבדוק שזה שלו. אז איך, אני מנסה להבין, איך אנחנו עונים על החשש של התבוללות, כאילו הבעיה של חילון, איך אנחנו מתמודדים עם החשש הזה, שומרים על היהדות, בלי לפגוע בערכים של הצד הליברלי? אני חושב שהערכים הליברליים האמיתיים, הם הערכים שלי. הערכים הליברליים, אחד מהם, זה תחבורה ציבורית בשבת. מה עושים עם זה? אז במדינת ישראל של היום, אין אדם אחד שמונע מאדם פרטי לנסוע באופן פרטי. בדבר הציבורי, כמו בצבא, בוא נסתדר ביחד. בוא נחשוב ביחד, מה אנחנו עושים? אז בוא נחשוב ביחד, מה אתה אומר על תחבורה ציבורית בשבת? אז אני חושב שזה דבר, אז מה שקורה היום, שהוא בהסכמה שבשתיקה, מקובל על כולם, יש מקומות, יש ערים שזה קורה, יש ערים שזה לא קורה. כי אני חושב, אני אסביר טיפה יותר לעומק. הסיבה שהתורה אומרת, למה בשבת צריך לשבות, זה לא בגלל שהאנשים כמוני ישבתו. אנשים כמוני וכמוך, שאנחנו אנשים עמידים, פחות או יותר, אנחנו נשבות בשבת. למען ינוח עבדך ואמתך וגרך ושורך וחמורך כמוך. כי מי שיעבוד בשבת ויהיה הנהג של האוטובוס ויהיה המוסכניק, זה העשירון התחתון של החברה. והוא לא יראה את אשתו ולא יראה את הילדים שלו, לא בשבת ולא בחול. אז תיתן לו עם חופש אחר. אז באה התורה ואמרה, יום אחד בשבוע, תפסיק למכור ולקנות. יש לך מספיק ימים לקנות ולמכור. תנוח. תן גם לפועל שחי בשכר המינימום, גם לנוח, שגם הוא יראה את אשתו ויראה את הילדים שלו, ויוכל ללמוד איתם משהו, ויוכל להעניק להם משהו. זה מה שאתה לא אומר. אתה יודע, הדבר הזה לי הוא קשה, לעיכול. כי אני זוכר סיפורים של אנשים שתרמו אוכל לחיילים במהלך המלחמה,
מסעדות, ושמעתי סיפור ספציפי על מלא אוכל שנתרם על ידי מסעדה, והדבר הזה כולו הלך לפח בגלל שהסתבר שזה לא היה כשר. כי מה אתה מצפה ממני? אני כבר לא בגיל של שירות צבאי. הילדים שלי כולם הלכו שעשו שירות צבאי, והנכדים שלי עכשיו בצבא. בסדר? לא מגיע להם לאכול כשר? מגיע להם אוכל לאכול כשר, אבל אם מישהו הכין אוכל וטרח, ונותן את האוכל מתנה, ולמישהו אחר לא אכפת לאכול אוכל לא כשר, שיאכל. שיאכל? לא, זרקו את הכל לפח. לא. אם מישהו רוצה לאכול... זה אותו דבר עם התחבורה הציבורית בשבת. אני יושב בפקקים, המשוגעים שאנחנו סובלים מהם כולנו, וכשאני שואל אנשים, למה אתם צריכים להחזיק 2 מכוניות? אז אומרים, כי מה נעשה? זאת אומרת, אין תחבורה ציבורית כמו שצריך, בטח לא בסוף שבוע. חייבים להחזיק אוטו כדי לנסוע בסוף שבוע, מי שלא שומר שבת. אם הייתה תחבורה ציבורית כמו שצריך, כמו במדינות מתוקנות, היה אפשר לוותר על האוטו. עכשיו, בגלל שאנחנו שומרים על השבת, ואני אומר את זה לא אני היום מבין, כמו שהסיפור על הבית כנסת ביום כיפור, אני מבין שבזה שאני נוסע בשבת, אני מחליש את הנרטיב, את הצינור שאליו אני מחובר, שהוא הגזע שעליו אני יושב, אני מבין את זה. אבל אני רוצה למצוא מענה, שבכל זאת יאפשר לציבור שרוצה לנסוע בשבת, צריך למצוא דרך. אז היהדות מצאה, אני זוכר שכשהייתי בסין, הלכתי לבית חב"ד שם, אז ביקשו מהסיני שידליק את המזגן בשבת, גוי של שבת, שהוא ידליק את המזגן, וזה היה נראה לי אז הזוי. ברמיזות, בקריצות, דוד, יקירי, אנחנו צריכים, קודם כל, לא צריכים, כבר 76 שנה, אנחנו חיים ביחד. חיים ביחד עם חריקות שיניים פה ושם, כולל חריקות שיניים שלי בשעה שגירשו את היהודים מגוש קטיף, שראיתי שזה אסון, והיום מתברר לכולם שזה אסון. לא משנה. אני אומר, בסוף, אמרנו, יש דמוקרטיה, אנחנו בסוף הולכים אחר הרוב, גם אם זה רוב שרבין קנה אותו במיצ'יבושי, אז אנחנו לא שברנו את הכלים. הציבור הדתי בכללו לא שבר את הכלים. וגם היום אנחנו חיים במדינה שלא שוברים כלים. וגם כשיש הפגנות שלפעמים מוצאות אותי מדעתי, לא שוברים כלים. זה המציאות שאנחנו חיים בתוכה. מצאנו את שביל הזהב במדינת ישראל. במשך 76 שנה, ואני חושב שזה מה שיקרה גם בעתיד. אין מציאות פה, אף אחד בעם ישראל לא חושב שצריך לעשות פה עריצות, וזה לא נכון, כי זה גם לא אמיתי. לא אמיתי רוחנית, ערכית. התורה לא רוצה את זה, אלוקים לא רוצה את זה, כך כל התורה לא מלאה מזה, וזה גם לא יעבוד. במשך 76 שנה שהמדינה קיימת, אף אחד לא הכריח את השני לא לנסוע בשבת. אנשים הבינו שזה הדבר הנכון. אתה רוצה לנסוע, תיסע. אבל יש איזשהו דברים שבחיים המשותפים שלנו, של כולנו, הם צריכים להישמר. כן? כמו שאני נותן לך, אני מבין שיש לך את החופש שלך, ואתה תגלה בזמנך, יבוא היום שבו אתה תגלה את אור השבת, וזה בסדר גמור, או חברים שלנו יגלו את אור השבת, בסדר גמור. וככה המדינה מתנהלת. אנחנו מבינים שככה היא צריכה לצמוח. וזה בסדר גמור. אתה גם צריך להבין שיש גם לי, לציבור הדתי בישראל, איזשהו מקום שצריך להתחשב בו. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אני אכפה עליך את דעתי. היום, התחושה שלנו, ופה אני תוקף, התחושה שלנו, שבא בית משפט עליון, שאף אחד לא מינה אותו, והוא ממנה את עצמו, חבר מביא חבר, והוא כופה עליי את הערכים שלו. אני לא רוצה אותם. אל תכריח אותי ללכת עם הערכים שלך. אתה לא יכול לבוא להגיד לי, במיעוט שהעם לא בחר בו, אני המיעוט, מכיוון שאני החכם והצודק, אני אכפה עליך את הערכים שלי. אני רוצה להגיד על הדבר הזה, שאני מבין שנעשה עוול. ציבור שלם לאורך שנים, בוחר ימין, ולא מסוגל לעשות פה את הדברים שהוא היה רוצה לעשות, בגלל בית משפט שמונע ממנו לעשות. אני רואה את הטענה הזאת, אבל אני חושב שבית הדין הזה הוא לא בא משום מקום. הוא כפוף לחוק בינלאומי, והוא כפוף לאמנות שנחתמו על ידי ממשלות קודמות,
והוא לא בא מאיזה ריק. הרי יש גם, אנחנו מכירים גם את הצהרות נתניהו, על מערכת המשפט וכמה שצריך לשמור על מערכת המשפט, ושישראל מתהדרת במערכת המשפט מפוארת, ועכשיו הוא לוחם בה בכל הכוח שלו. זאת אומרת, זה לא שזה בית המשפט הוא בא משום מקום, והוא הולך רק נגד מה שהעם רוצה. בית משפט הוא דבר חשוב בישראל. אי אפשר לכונן מדינה בלי מערכות משפט. ואני חושב שמערכות המשפט בישראל, הן עושות הרבה דברים, מערכת המשפט בישראל עושה הרבה דברים טובים. אבל יש לפעמים שחרון כוח, וזה מה שקורה עכשיו לבית המשפט העליון בישראל, שמשחרון כוח הוא מרשה לעצמו לבטל חוקי יסוד, חוקים. מי שמך? אני רוצה לומר, אין שום מערכת שווה לדבר הזה בעולם, שבא מיעוט שלא נבחר, שממנה חבר מביא חבר, הוא מרשה לעצמו לבטל חוקים שהרוב רוצה. ומה עם בית דין הרבני, שכופה עלינו איך אנחנו מתחתן, עם מי נתחתן ומה נעשה? שאלה מדהימה. וגם אתה, הרי יש לך בית דין רבני שלך, ואני רוצה לשאול אותך, מי מינה אותך? נכון, מצוין, שאלות נפלאות. אז את בית הדין הרבני בישראל, הציבור מינה, זה חוק מדינה, שהציבור, רובו הגדול של הציבור, החליט שנישואים וגירושים בישראל יהיו באמצעות בית דין רבני. לא אני הכרחתי את המיעוט, או את הרוב, שילך לפי דעת המיעוט. ממש לא, זה לא יעבוד, זה גם לא נכון. זה חוק. עכשיו, הבית דין שלי הפרטי, שאתה מדבר עליו, שמטפל בהטרדות מיניות. הקונספט של בית דין פרטי, אני לא מבין אותו. אני אסביר. בית דין פרטי זה סוג של חברה. זה כמו זה נקרא חברה אזרחית. אני לא יכול לכפות אף אחד, אני לא שם אף אחד בכלא. אבל כן אני יכול לבוא ולהגיד, פלוני פוגע. צריך לזהר ממנו. כמו שפה, בפרדס חנה, כן? אם אתה תשים לב שיש איזה מישהו שפוגע בילדות קטנות, והוא מצליח להתחמק מהמשטרה, אתה לא תגיד, טוב, אני יושב בשקט, אני את נפשי הצלתי. אתה, מתוקף האחריות הציבורית שלך, תבואו, תאסוף פה את ראשי הקהל, תגידו, תשמע, פלוני פוגע בילדות קטנות, זה לא ייתכן, הוא הורג אותם. אנחנו צריכים להגן על החברה מפניו. וכחברה אזרחית, אתם תעשו פעולות, או למסור, או לצלם אותו ולהביא אותו למשטרה, או לנדות אותו חברתית, או לא לתת לו להיכנס לאירועים שבהם יש ילדות קטנות, וכן על זה הדרך. זה בדיוק מה שבית הדין שלי עושה. בית הדין שלי פועל כחברה אזרחית. במסגרת החוק, יש לנו כחברה אזרחית אפשרות לבוא ולומר, אנחנו כתלמידים לא רוצים את המורה הזה, כי הוא פוגע בילדים, כי הוא פוגע בבנות. אנחנו כציבור לא רוצים את הרב הזה, שהוא פוגע, שהוא לא בסדר. אנחנו מעודדים את הציבור. זאת אומרת, אתה אומר, אז אם אתה מזמן בן אדם לשימוע? מה? אתה מזמן בן אדם לשימוע? בוודאי. והוא חייב לבוא? לא. הוא לא חייב לבוא? לא. והוא בוחר לבוא? אז רוב האנשים אצלי בוחרים לבוא. אני רוצה להציע שכל מי שחושב שרוצה ללמוד יחד, להכיר, בוא תכיר, אל תהיה דוס, בוא תכיר, תראה מה... אתה יודע, הדבר הזה אבל לא הולך בכיוון ההפוך, כי כשאני אומר לך בוא תכיר, אצלי... אני בא. לא, יש חסמים. אני רוצה לדבר איתך קטע על התרבות שלך, בסדר? כן. על החסמים ותרבות שלך. כשטיילת באיטליה, שלחת לי תמונות משחיות החמדה שראית שם במוזיאונים והתרבות האירופאית, בסדר? ואני חושב אני הבנתי יותר למה אני לא אלך לאותו מוזיאון. כי התרבות הזאת שראיתי ששלחת לי, היא בעיניי לא בריאה. לא בריאה. אני רוצה להזכיר קודם כל את התמונה את הפסל של דוד, שמבטא חוזק ומבטא מיניות, נכון? ואמרת לי פעם, זו היצירה המפורסמת ביותר בעולם. אולי נגיד שזה הפסל של דוד, של מיכאל אנג'לו, שאני עמדתי מולו, יחד עם קהל בינלאומי גדול, שכולם מאוד התרשמו מהפסל, הפסל גבוה וגדול, וצילמתי לך אותו ושלחתי לך אותו, ואז אתה שלחת לי את התגובה שלך. ואני חושב אולי תחזור עליה. אני אומר, ברור שזה פסל יפה, אבל להגיד שזה דוד,
זה פשוט בעיניי חילול הקודש. אני אסביר, דוד הוא איש משפט, הוא איש צדק, הוא איש מוסר, הוא איש שירה. הוא איש שבנה את מלכות ישראל. כל כך הרבה דברים יש בספר תהילים של דוד המלך. איש עם רוח הקודש, הופכים אותו לאיש שרירי מיני. זה פשוט התפיסה הכי מצמצמת שיש לאישיות. סליחה שנגיד, אם אני אעשה מישהו מהנוכחים פה בחדר, כמו שהם עשו דוד המלך, זה ביזיון. כי כל אחד פה בחדר הוא אדם עם ערכי, עם עושר עצום, להציג אותו כאיש מיני, אבל ברור שהמיניות היא חלק חשוב בחיים. אי אפשר בלעדיה, העולם לא יתקיים בלעדיה. וגם הכוח זה דבר חשוב, וחשוב. אבל ככה אתה מצייר את הבן אדם, כאיש שרירי. אבל בזה שאתה מבטל את זה... לא מבטל. לא, אתה אומר, אני לא הולך לראות את זה. אני חושב שזה מצמצם. אם אני הייתי מצייר אותך ככה, זה היה ביזיון. אבל זאת הבעיה. למה אתה יכול לראות דבר ולהגיד, אני לא אוהב, לא לרוחי. זה בדיוק מה שאני אומר. לא, אתה אומר, אני לא הולך לראות את זה. לא לרוחי, מה רע? לא, אבל אתה אומר, אני לא אפגוש את זה. לא, אני רואה את זה, אני הכרתי את זה גם לפני ששלחת לי את התמונה. אני מכיר את התרבות הזאת. כי אני מרגיש שאתה זורק את התינוק עם המים. כן, כי יש שם עוד דברים. יש שם עבודה ידנית מדהימה של אומן מדהים, שחשף את הפסל העצום הזה בתוך סלע, בלי שהיה לו את הטכנולוגיה שיש היום, ומודל לעשות את זה. אפשר לראות בזה את מה שאתה רואה בזה, אבל אפשר לראות בזה גם דברים אחרים. יש שם טכניקה, יש שם משהו שזה משדר, אפילו יכול להיות שהוא משדר משהו שגורם לך לתחושה מעוררת בך סלידה מהמיניות שזה מעורר בך, גם זה טוב. לא סלידה מהמיניות, לא, צמצום. לקחת משהו, בסדר. שהוא כל כך עצום, וציירת אותו כמו בגודל ראש סיכה. בעיניי זה לא אמיתי, אבל אני לא מזלזל. כל מה שאמרת אני מקבל. אבל אתה נאטם לזה. לא נאטם לזה. אני מקבל את כל מה שאמרת. תראה, את התות ששירי הציע פה קודם, אי אפשר היה לאכול בגלל שהוא לא... לא, תוציא את החלקים ותאכל אותו. כן. זה... אני לא אומר, התות הוא יפה, הוא פלאי, הוא יפה, הוא טוב, הוא מאכל מקסים. תראה, אתה אומר לציבור הליברלי, בואו תלמדו, בואו תראו. ואני אומר לך, בוא תראה, לציבור שלך בוא תראה, ואתה אומר לי, לא, אני לא צריך, אני ראיתי, אני הכרתי כבר. עכשיו, מה החשש? החשש זה שבחור צעיר, דתי, יפגוש את הדבר הזה, ויתפלא מהדבר הזה, הרי מה אנחנו מפחדים? אני לא נחסם בפני התרבות שלך. אתה נחסם בפני התרבות שלי? לא, אני ראיתי את הפסל הזה, ואני חושב שהוא לוקח משהו ענק, והופך אותו לפירור. הפירור הזה הוא פירור יפה. אני לא חולק על הפירור היפה הזה. אני חושב שבאמת מיכלאנג'לו עשה עבודה יפהפייה. אבל הוא מדד, אתה מבין? מדד מגדל גבוה בגובה שלו. זאת אומרת, יש איזה ביטוי אצל הרב קוק, על גמד טרוט עיניים, שעומד ליד מגדל עצום, וששואלים אותו מה גובה המגדל, אז הוא שולח את ידו הקצרה, ואומר, גובה המגדל הוא כמו ידי הקצרה. זה משהו נורא, אתה מבין? אתה לוקח משהו כזה אדיר, כזה יפה, ואתה שם אותו, ומצמצם אותו לכלים כאלה קטנים? בשבוע שעבר אני עובר נושא. כן. שבוע שעבר ביקרתי את אחותי בלונדון, היא שם כבר 30 שנה, והלכתי לסעודת שבת אצל חבר חרדי, שחי שם בקהילה בצפון לונדון, בשכונה של החרדים, והלכתי איתו לבית הכנסת, אמרתי, אני רוצה לפגוש את הדבר הזה, להרגיש את זה, והייתה סעודה גדולה, ודובר שם על המפגש שלנו, וניסיתי להבין את העמדה שלהם לגבי מה שקורה היום בישראל. וגיליתי עולם של חרדים ליברליים, פרוגרסיביים, להפתעתי, שמסתכלים עליך ועל האנשים האחרים שפגשתי, פייגלין והרב לוינשטיין,
כאנשים מאוד קיצוניים, שבשם המצווה של יישוב הארץ, שוכחים מערכים יהודיים אחרים, ובעצם פוגעים ביהדות בשם יישוב הארץ. שכאילו זה הפך להיות איזו אובססיה שבשמה עושים דברים שמנוגדים ליהדות. וככל שאני לומד יותר, אני מבין שהחברה הדתית היא מפולגת ומסוכסכת בתוך עצמה. זאת אומרת, יש גם בתוכה דעות שונות. חוסר הסכמה על איך צריך להתנהל פה ולהתקיים פה. לא מהיום. לא מהיום. ואני יצאתי משם וחשבתי לעצמי, אנחנו עסוקים בבעיה בין הליברלים לדתיים, אבל לפני שנוכל לעשות שלום עם הערבים, אנחנו צריכים לעשות שלום בתוכנו. לפני שנעשה שלום בתוכנו, צריך לעשות שלום בתוכנו. כאילו... אז יש דעות שונות ביהדות להרבה נושאים, לגבי הרבה נושאים. ואני חושב שחלק ניכר מכל הדעות של החרדים הפרוגרסיביים שאתה פגשת בלונדון, מחוסר ידע. פשוט מחוסר ידע. אני חושב שההתיישבות בארץ ישראל היא לא התיישבות שלילית, ואני חושב שאסור לעשות אותה בעוול, אלא אם כן, כמו שאמרתי לך, מישהו השתלט על מקום, זה לא עניין של אבא שלו. אבל, והיום רוב ההתמודדות שיש היום ביהודה ושומרון, זה שהתוכנית של סלאם פיאד, של הערבים שמשתלטים על שטח C, שזה לא אדמות שלהם. כי כשמדובר באדמות שלהם, כולנו יודעים, יש בג"ץ, ובג"ץ מסלק את היהודים, אפילו הורס בתים, וזה המציאות שקורית ביהודה ושומרון. הסיפור הזה שיהודים גוזלים אדמות של ערבים, בעיניי הוא לא לגיטימי. בין כל תלמידי רבותיי, הרב ציודה, זה לא לגיטימי. הוא אמר להם, אתם שמקימים כל התלמידים שלו שהקימו את ההתיישבות ביהודה ושומרון, הם בנויים על הכלל הזה, שאתה לא יכול לקחת אדמה פרטית של אדם ערבי, כי על פי ההלכה אסור לגזול ערבי. אסור לגזול ערבי. אבל יש, על האדמות של הערבים, זה אחוזון מסוים, יש אין סוף אדמות מדינה, שעליהם היום מתיישבים ההתיישבות היהודית. כל ההתיישבות היהודית היום ביהודה ושומרון זה אדמות מדינה, לא אדמות פרטיות. בשיחה הקודמת שלנו, אני שאלתי אותך אם אתה בעד סיפוח, אמרת לי איזה סיפוח, זה שלנו. נכון. זה חלק מארץ ישראל. כמדינה. כמדינה. ואז המשמעות של זה, זה מדינת כל אזרחיה. נחיה עם תושבי רמאללה ותושבי שכם בתוכנו. ובעצם אחד החששות בצד הליברלי זה של חייבים להיפרד כי לא נוכל לחיות ביחד. רבי דוד, אחרי 7 באוקטובר, אם תיתן מדינה פלסטינית לערבים ביהודה ושומרון, זה יהיה מעוז טרור, לא פחות ממה שיחיא סנוואר בעזה, ושונה ממה שקרה בלבנון. כל מקום שעזבנו אותו, בין אם זה סיני, שהפך להיות מקום של רוע, או בין אם זה עזה, או בין אם זה דרום לבנון, זה הפך למקום נורא והיום, לא, אגב, לא רק כלפינו, גם כלפי התושבים במקום. יש יהודי אחד בצפת, שהיה פעם ערבי, וגר בדרום לבנון, והוא אומר לי, אנחנו כלבנונים, ערבים, סבלנו את הרוח ואת האכזריות של מחבלי אש"ף, שברחו אז מירדן ללבנון. הוא אומר, אנחנו סבלנו, הם הפכו חבל ארץ שהיה גן עדן לגיהנום. אנחנו סובלים, לא אתם סובלים. זאת המציאות היא זאת. אז אני מנסה להבין איך המדינה הזאת נראית. מי שערבי שרוצה לגור פה באופן פרטי, ולא רוצה לשנות את האופי של המדינה היהודית, ברוך הבא, אהלן וסהלן, תגור פה, בתנאי שאתה מקיים את כללי האנושיות הבריאים, הבסיסיים, זה מה שנקרא 7 מצוות בני נוח. דיינו, אתה לא גונב, אתה לא גוזל, אתה לא וכו'. זה אמרת בשיחה הקודמת, וכשהתעקשתי איתך על זה, אמרת, אנחנו נכנסים לפינה, כי איך נבדיל? ואמרת, איך נבדיל? נמצא את הדרך. אני לא מבין, אני לא יכול לדמיין את זה, אני רוצה לדמיין את זה. כמו שכל חברה אנושית. אתה גר פה בפרדס חנה,
אם בפרדס חנה יהיה בן אדם שהוא גנב, יתפסו אותו, ישימו אותו בכלא. אם יש אדם שהוא רוצח חלילה, אותו דבר. אז אתה אומר, אנחנו נצטרך להכיל את הריבונות שלנו שם, ולא נאפשר פרוטקשן, ולא נאפשר אלימות, ולא נאפשר שרוצחים נשים, ולא נאפשר שרוצחים כל יום אחד את השכן שלו, זה לא נאפשר. אז איך אנחנו... שמעתי השבוע, חברת כנסת, אני לא זוכר מי זאת הייתה, שאמרה, צעקה בכנסת על האלימות בחברה הערבית. מה קורה אצלכם? ראית את זה? מה קורה אצלכם בחברה הערבית? נכון. מי? הבן שלי. לא. טלי גוטליב. מה קורה אצלכם? תתאפסו על עצמכם. אמת? אבל אם אנחנו הריבון, ואנחנו, כלומר, הכוח בא עם אחריות, נכון? אנחנו צריכים להיות... הכוח בא עם אחריות, אבל אם אנחנו... איך אתה תעשה שלא תהיה אלימות ולא יהיה פרוטקשן בשכם? איך אתה מדמיין את זה קורה? אני ישבתי לפני חודשיים, עם נכבדי הציבור הערבי בישראל, בבית הנשיא. וישבתי שם ושאלתי את האנשים, נציגי הציבור הערבי, שאלה מאוד חשובה. תגידו, יש לכם מסגדים? כן, יש. יש שם השייכים שמדברים? יש. בדרשה ביום שישי, השייך מדבר על עבודת אלוקים ועל השתחוות, כל מצוות הדת המוסלמית, כן. הוא מדבר על כך שאסור שתהיה אלימות? לא. למה לא? מה, זה לא מצווה מהתורה? אנחנו עכשיו קוראים פרשת משפטים, מיד אחרי יתרו, דהיינו אחרי מתן תורה, התורה מדברת, תיזהר בעני, תיזהר בדל, תיזהר בעבד, תיזהר בגר, ביתום, באלמנה, בכל האנשים החלשים והמסכנים. התורה אומרת, זה האלף בית, מכאן מתחילה התורה. מזה שאתה מתייחס ואתה עושה משפט צדק, ולא נותן שהעשירים והחזקים ובעלי השררה והעמדה, הם ירמסו את העשירון התחתון ואת האנשים החלשים בחברה. זאת התורה, ככה התורה מתחילה. אני אומר, אתם כחברה מוסלמית, שמאמינים בערכים של משה רבנו של התורה, חייבים לדעת שאתם השייכים, חייבים לדבר כמו שאני מדבר בקהילה שלי. אתם צריכים לדבר בקהילה שלכם, לא לעשוק את האנשים המסכנים. אז מה קורה? אם מישהו חושד באשתו, בבת שלו שהיא סריחה דרכיה, שוחטים אותה? זאת הדרך הנכונה? אתם כחברה צריכים להבין שזה בלתי אפשרי. ברור שצריכים את המשטרה, וצריכים את הריבון, וצריכים את הממשלה, הכל נכון. אבל היום, רוב הכסף שהמדינה משקיעה במגזר הערבי הולך לארגוני הפשע. מה חלקנו באלימות בחברה הערבית? חלקנו? חלקם. מה חלקנו? למה חלקי? כי אתה הריבון פה ואתה אחראי. חלקי, לבוא ולומר שכל מי שמתנהג באלימות, אין מקומו כאן בארץ ישראל. נקודה. יהודי או ערבי? יהודי. אם יהודי, נשים אותו בכלא. ערבי, הוא לא... אתה אורח פה במדינה יהודית, תתנהג על פי... אז איך אנחנו לא מצליחים לשים אותם בכלא? למה אנחנו לא מצליחים להכיל את החוק בחברה הערבית? אני אגיד לך. לא בשכם, בבאקה אל-גרבייה, פה מעבר לכביש. אחי, הבכור, היה מנכ"ל המשרד לביטחון לאומי. שאלתי אותו. אמרתי לו, תשמע, יש פרוטקשן גם בצפת. איך אתה כמנכ"ל המשרד מטפל בזה? אמר לי, אני אגיד לך מפורש. אנחנו יודעים שיש 270 ראשי ארגוני פשע בחברה הערבית. אני יודע את השמות שלהם, אני יודע את הכתובות שלהם, אני יודע באיפה הכסף שלהם. אני כמנכ"ל משרד הביטחון, אני יודע את הכל. כן, אני לא יכול לעצור אותם. למה אני לא יכול לעצור אותם? מכיוון שהמערכת המשפט דורשת הוכחות וכו', וכל מי שיעיד נגדו ירצח למחרת. ואי אפשר להוציא אותם. אמרתי לו, ומה עם מעצר מנהלי? הוא אומר, יש יועצת משפטית לממשלה שלא מאשרת. אם יש לי מעצר מנהלי, אני ביומיים פותר את הבעיה. פותר את הבעיה. אז אתה בעצם מאשים את ה... לא מאשים, אני אומר לך מה הפתרון. לא, הפתרון... אתה אומר, חלקנו, יש לנו חלק בזה, אבל לא בגלל הצד שלנו, בגלל הצד הליברלי, הפרוגרסיבי, הפרוגרס פה, מונע מאיתנו, בגלל הדרך לפעמים הליברלית, אנחנו לא יכולים להכיל דין בתוך החברה הערבית. אם מעצר מנהלי, הרי מתי משתמשים במעצר מנהלי? כשאתה יודע שאם מישהו הוא פושע, ואתה לא יכול לתפוס אותו.
אומרת המדינה, נכון שאין לי את ההוכחות ואת העדים ואת הראיות וכו' וכו' וכו', אבל אני אשים אותו במצב מנהלי, כי זה, כל חברה מתוקנת אומרת, בסוף אני צריך עיר שאין בה פרוטקשן, אני צריך עיר שאין בה אלימות, שלא יורים ברחובות, נכון? אז אתה משתמש בכלים משפטיים שהם חלק מהחוק והמערכת המשפט, שהציבור רוצה אותה. במידה מצומצמת, במידה מוגבלת, אתה משתמש בזה. יש לך את האפשרות הזאת להשתמש בחוק הזה היום, ולגמור עם הפרוטקשן. אנחנו יודעים מי הם, זה לא שאנחנו לא יודעים מי הם. תשתמש בהם, וגמר, נגמר. אתה יודע מי הראשון שירוויח מזה? חברה ערבית. אני מרגיש שהפרוטקשן הזה שאתה מדבר עליו קיים גם בחברה היהודית, והפשע והאלימות קיימים גם פה, גם אצלנו, והם בחוויה שלי קיימים גם אצל נבחרי הציבור. אחי. כשאתה רואה אדם שישב בכלא חוזר להיות במשרה ציבורית... אחי יקר. איפה ההשוואה בחברה היהודית, שבמספרית היא פי 4 מהחברה הערבית, כן? אין רצח כל יום, ולא כל שבוע, בקושי אולי כל חודש. הם 50% מהאוכלוסייה בישראל בערך, אחראים ל-80% ממקרי הרציחות בישראל. מה חלקנו במערכת החינוך אצלם? כאילו אתה אומר... אני לא יכול להחליף את השייך. אני לא יכול לבוא במסגד ביום שישי ולבוא ולהגיד להם, תקשיבו, לא לרצוח זה חלק מידת האל. לא רק להשתחוות 5 פעמים ביום. לא לגנוב זה חלק מידת האל. אז איך בכל זאת עושים? מה עושים? נותנים להם להרוג אחד השני? מה עושים? מערכת החינוך שלהם... זה קורה אצלנו בבית הדבר הזה. אני אומר לך מה הפתרון. יש פתרון חוקי, משפטי. אני מרגיש שהפתרון הוא בחינוך, שאנחנו צריכים להשקיע שם בחינוך, לא במעצרים מנהליים. אבל היום, זה נכון, אבל מערכת חינוך, גם מערכת חינוך צריכה בסוף גם כוח. בסופו של דבר, אי אפשר לחנך במילים בלבד. בסופו של דבר, כמו שמדינה, לא מסתפקת רק משרד החינוך, יש לה גם משטרה. בסוף, השילוב של שני הכוחות האלה ביחד, הוא יוצר חברה מתוקנת ומסודרת, נכון? תסתכל בלבנון, הם לא מכירים חוק וסדר, ויש שם גיהנום, סוריה, גיהנום, עזה, גיהנום, לא לנו, להם. איראן, גיהנום, לא לנו, להם. למה? כי זו תרבות שלמה, שהיא לא יודעת לנהל את החברה המתוקנת, שזה כרוך גם בזה משתמשים בכוח כנגד אנשים האלימים, ומחנכים. שני הזרועות האלה, חסד ודין, בסדר? אתה משתמש בשני הזרועות האלה ביחד, אתה יוצר חברה לתפארת. בוא נחזור רגע לדבר על מעמד האישה. אמרת שאצלנו בחברה, לא זוכר כבר איך השתמשת, שאמרת, מזלזלים באישה, תולים תמונה של אישה כדי למכור קפה על מגדלים בתל אביב, ושאצלכם האישה היא מלכה, ונתת דוגמה את שתי בנותיך. ואני הלכתי עם זה, נשארתי עם זה. מה זה אומר שהאישה היא מלכה? והביקורת על המעמד של האישה בחברה הדתית זה שהאישה עושה הכל, היא גם עובדת, גם מפרנסת, גם מחזיקה את הבית, גם מגדלת את הילדים. והיא מאושרת. והיא מאושרת. אז היא עושה את זה בבחירה. היא בוחרת לחיות חיים משמעותיים, כמו שאתה בוחר לחיות חיים משמעותיים. אתה בחרת לחיות חיים משמעותיים, ולהביא למשפחה עם ילדים, וברכה, בעיניי זה, למרות שכל ילד שאתה יולד ומגדל, אתה משקיע בו, אומרים, 1,000,000 שקל במהלך חייך, נכון? ואתה בחרת את זה, ואני מעריך אותך על בחירתך, וגם אני בחרתי את זה, ואני מאושר על הבחירה הזאת, ועוד הרבה אנשים בחרו בזה, והם מאושרים על בחירתם. אני מכיר את הציבור החרדי, אתה יודע שבמדד עושר באלף, שעושים במדינת ישראל, כן? איזה עיר היא הכי מאושרת? באופן רציף, תמיד. בני ברק נחשבת אחת הערים היותר שמחות שיש. למרות שמבחינה סוציו-אקונומית הם כמו אום אל-פחם, סליחה על ההשוואה, כן, במקום נמוך, כלכלית הם לא מרוויחים הרבה, אבל מבחינת המיצוי העצמי והשמחה, היא עיר הכי לומדת שיש. עיר עם הכי הרבה חסד שיש.
למרות שהמצב הסוציו-אקונומי לא בשמיים. בסוף זה בחירה, אנשים בוחרים באורח חיים כזה, והם שמחים בו. אתה יודע, במשפחה שלי, יש חלק מהמשפחה שלי, הוא חרדי. אני רואה אותם, הם שמחים, הם נותנים, הם לומדים, הם משקיעים בחינוך ילדים, משקיעים בגידול ילדים. לא תמיד בתנאים נוחים. אני חי בצפת בתוך חברה חרדית, אני רואה איך הם חיים, הם שמחים. ברור שיש בשוליים פה ושם, כן? אבל זה לא חברה שעושה את זה מכפייה, לא עושה את זה מבחירה. זאת אומרת שאם אישה מחליטה שהיא לא רוצה להיות בבית עם הילדים, או לא רוצה לצאת לעבוד, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. זה לא... הרי בסוף היא מתחתנת עם מי שהיא רוצה. אף אחד לא כופה אף אחד. בהלכה, אסור לכפות אדם לאישה או גבר להתחתן. אבל איכשהו בתוך הקהילה, יש דברים שאי אפשר לעשות. הקהילה היא מאוד משפיעה וביקורתית, ויש דברים שלא עושים, ומה יגידו ולא יגידו. היה לי חבר חרדי שאמר לי, אם הייתי יכול, הייתי יוצא מהקהילה שלי, אבל כלכלית אני לא יכול להרשות לעצמי את זה. אני מחר יצא... אז זה בחירה שלו. אבל יש כאלה שיוצאים. יש יוצאים בשאלה בחברה החרדית. יש אפשרות, אף אחד לא יכול למנוע אותם. זה קיים, גם בצפת קיים, אני מכיר אותם. ורוב הציבור בוחר להמשיך בדרך. גם בציבור הדתי-לאומי יש שיוצאים בשאלה. אבל בבחירה, אנשים רוצים, כן, הם שמחים בזה, שמחים. אתה אומר שהחברה בבני ברק היא הכי לומדת. לומדת, כלומר, בדבר שחשוב לה. לא תולדות האמנות של פירנציה, לא, זה לא מעניין אותם. מעניין אותם איך לא לגנוב, איך להתנהג יפה, ואיך לא לדבר לשון הרע, ואיך להתנהג יפה לאישה, ואיך לחנך יפה את הילדים. זה מה שמעניין אותם. ואתה לא חושב שהדבר הזה משאיר אותם בעמדה כלכלית חלשה? מה מקור החולשה הכלכלית של הציבור החרדי? אני לא בא לבקר את הציבור החרדי, אני חושב שבציבור הדתי-לאומי מלמדים את האנשים גם ללמוד את המתמטיקה ופיזיקה, וכל הדברים האלה, הם דברים חשובים מאוד, אני גם למדתי אותם, ואני חושב שזה תורם לאנשים, ובסופו של דבר אנשים יהיו משפטנים, או עורכי דין, או מהנדסים, או חוקרים, או כל דבר אחר. זה מה שצריך לעשות, ואני מניח שגם החברה החרדית נעה לכיוון הזה. טוב, בגלל שיש לנו דקות אחרונות, אני חושב שמה שחשוב באמת שנדבר עליו, זה איך אנחנו ממשיכים. אנחנו רוצים לבנות גשר בעם ישראל, כדי לעשות שלום בתוכנו, כדי לעשות שלום עם יריבנו. נכון? זאת המטרה. אנחנו רואים את הדבר הזה עין בעין. מה אפשר לעשות? אני חושב שאנחנו צריכים לעודד אנשים להיפגש ולדבר. אל תסכים, תכיר. ברגע שנכיר אחד את השני, נלמד אחד את השני, אז נראה שגם בדוד שוקן, שהוא ממשפחה הכי שמאל פרוגרסיבי, יש את הנשמה הכי טהורה ומתוקה בעולם. וגם בשמואל אליהו, שהוא הרב של נערי הגבעות, לא יודע איך תקרא לי, יש לו הרבה אנושיות וליברליות והומניות ואהבת האדם וראייה קוסמופוליטית. ואז פתאום השד לא נורא כל כך, ואפשר להיות אחים, ואפשר לכבד אחד את השני, ולא לשלול אחד את השני, ולא לפגוע אחד בשני. ואני חושב שאם אנחנו נוכל לייצר שיח כמו זה, בין אנשים דתיים, ואנשים מהמחנה השמאל הליברלי, שילמדו וישבו ויכירו ולא יזלזלו אחד בשני. מתוך הכרת הערך, מתוך ההבנה שכל אחד מהחלקים תורם את חלקו לבניין עם ישראל ובבניין העולם. שהעולם יהיה יותר טוב ויותר מתוקן. אם זה התשתית, הפלטפורמה שאיתה מדברים, אפשר לתקן עולם. ואני קורא לכל מי ששומע אותנו עכשיו, ואתה חושב שאתה רוצה להיות שותף לדבר הזה, תרשם את שמך, אנחנו ננסה לחבר ביניכם וליצור קשר. יפה. תודה רבה, תודה שבאת. תודה לך, תודה על האירוח. ברוך שאכלנו משלו ובטובו, גדול תמיד היינו.